סבין, אני גדלתי בחברה החרדית, אני מכיר את החברה החרדית לעומק. כל החיים שלי היו בבני ברק, אני חייתי עם חרדים כל החיים. הם באמת מאמינים שהתורה, הערך שלה, הוא עצום, וזה לא, הם לא מזייפים פה כדי לא לשרת בצבא. לכן אני אומר, אינדיבידואל החרדי, זה קריאת ים סוף, וגם לזכותם יאמר שהמדינה היא זאת שאפשרה את זה, הם לא חמסו את זה בכוח. המדינה אפשרה, ועכשיו יש פה בעיה, עכשיו בואו נחליט, אנחנו רוצים לטפל בזה? או שאנחנו רוצים להמשיך לשקר לעצמנו ולהגיד כאילו מישהו באמת רוצה לפתור את זה. אף אחד לא רוצה לפתור את זה. אף אחד לא רוצה לפתור את זה. ערב ערוץ 14 חוגג 3 שנים, ולרגע זה עושים אירוע בבנייני האומה, אבל לפני האירוע, איתמר פליישמן הגיע אלינו. שלום. היי, מה קורה? בסדר. ככה הרבה מדברים על המהפכה שערוץ 14 עושים, ונראה לי שאחד הדברים שהם מאוד קשורים, או שבכלל תפסו מאוד הרבה כותרות של ההשפעה שלכם, בעיקר הפטריוטים, עם בן גביר. כן. איך אתה רואה את האירוע הזה, את 14 דקות האלה? טלוויזיונית, פוליטית, איפה אתה רוצה להתחיל? מהכיוון שלך, מאיפה שאתה רואה את זה. זאת אומרת, היית שם באירוע, גם דיברת, שאלת שאלות, או התחת האשמות, אבל גם איך ראית את זה אחר כך? אני חושב שאינון, ואני חושב שגם הוא התנצל על זה, אז אין בעיה להגיד את זה. אני חושב שאינון קצת היה יכול, ואגב, העניין המצחיק פה שאינון בדרך כלל, מה זה בדרך כלל? זה היה מאוד מפתיע שזה מה שקרה בעיניי כשאני ישבתי שם. כי לא, בן אדם, אתה יודע, הוא אנרגטי, הוא זה, ויש לו אנרגיה מגניבה ותדר חיובי, והוא גם לפעמים מתעצבן, כמו כולנו. אבל זה לא קורה לו הרבה, זה גם קורה לכולנו בשלב כזה או אחר. שאנחנו מגיעים טעונים על איזה נושא, ומשהו מאוד מפריע לנו, ואנחנו קצת, אתה יודע, יותר אגרסיביים. אז זה קצת הפתיע, אבל אני מסתכל על זה בתור אירוע טלוויזיוני טוב, במיוחד כי הוא אש בתוך הבית כביכול, ואני חושב שהטענות היו מוצדקות כלפי בן גביר. לגבי איפה אני נכנסתי לזה, אני דווקא באתי ממקום שקט, כי הפוליטיקה לא עניינה אותי באותו רגע. אני ראיתי את התמונה של משה סעדה, חס וחלילה משה סעדה, בועז ביסמוט, שהגיע למליאה אחרי שאימו נפטרה, כולו הלום צער, וזה היה נראה לי משהו כבר לא בפוליטיקה. אני לא עכשיו מדבר עם פוליטיקה, אני מדבר עם בן אדם שעשה מעשה שלא עושים. אתה יודע, זה לא מעשה עכשיו, קחו אותו לגיליוטינה. אתה בדרך ברמה האנושית, לא ברמה של הפוליטיקאי. וזה מה שאמרתי לו פחות או יותר. אפילו אמרתי לו מייל על ראש הממשלה. נגיד. זה חצה למקום שלא חוצים אליו. לא נכנסים להבל של הבן אדם. זה מה שאני אמרתי. ברמה הפוליטית, אני חושב שלא זיק לימין שלבן גביר תהיה קביעה קטנה. קביעה קטנה, אני לא חושב שהוא נפגע מזה ברמה פוליטית עמוקה. קביעה עם פעמיים וו. קביעה עם פעמיים וו, כן. זכר קטן לזה של איפה חוקי המשחק מסתיימים מבחינת התנהלות בין האנשים. אני לא מדבר על ההתנהלות הפוליטית. ועובדתית הוא התנצל. והוא הבין שהוא עושה טעות. והוא הבין שנחצה פה איזשהו קו. אוקיי, בסדר. שם, מבחינתי, שם זה נגמר. מה ההשפעה שאתה ככה חווה נגיד, השנה האחרונה שאתה קבוע בפטריוטים? לא, אני בפטריוטים כבר 7 שנים. לא, כי היה פטריוטים הרי את הלג הראשון, ככה שזה היה באולפן הקטן, כן. וגם אז היית שם, היית גם עורך של הראל סגל תקופה מסוימת. עשיתי שם הכל, כן. כל מה שאתה תגיד, עורך, זה ממש טבעי. חוץ גם פלור באיזשהו שלב, והיה לי איזה 5 דקות. מתי הרגשת שדברים פורצים, שדברים יוצאים משליטה נקרא לזה, שזה הופך להיות אירוע, שאנשים אומרים לי, אל תעשה אירועים בשעה 9, יש את הפטריוטים. לא, לרמה הזאת ברור שזה בגלל המלחמה, אבל זה לא הגיע בפיק, זה לא שזה קרה ביומיים. אני חושב שזה התחיל בשומר חומות, בגלל מה שקרה בתוך התחומים של המדינה, ואנחנו כיסינו את זה בצורה קצת שונה מאחרים. זאת אומרת, אנחנו לא האשמנו את היהודים בפרעות שהערבים עשו להם בתוך תחומי מדינת ישראל. זה היה פיק קטן. אחרי זה היה את המעבר ל-14, שזה לפני 3 שנים, שהיה עוד איזה, הנראות הייתה הרבה יותר טובה, השידור כבר יותר מקצועי, יותר נעים לעין, זה מאוד משמעותי בטלוויזיה, והפיק 14. הקהל? אני אומר, הם לאט הגיעו. אבל הרפורמה נתנה בוסט רציני,
והמלחמה, אני חושב, בהתחלה לא. בהתחלה זה נשאר כמו ברפורמה, גבוה, אבל כאילו לא. ואז ככל שהאחרים חזרו לדכדכת ולהתנהלות הרגילה, ובזמן מלחמה, אז אנשים כבר עברו אלינו. אז אני חושב שאיפשהו בין הרפורמה למלחמה זה כבר נהיה מאוד משמעותי. במלחמה זה, מה שאתה דיברת עליו, קצת יצא משליטה, הייתי אומר. כן, שליטתי, אני לא מדבר על אחרים. כן, אבל אתם יודעים איזושהי אווירה שאני חושב אולי אנשים מאוד מחפשים אותה, החינגה הזאת, הקרנבל, החגיגה, אנחנו באים כן. כל שבת חוגגים על המגרש. כן, לא, תראה, אתה לא יכול כל היום להיות חנות בחליפה הזאת עם הפרצוף הרציני הזה, ולקחת דברים שהם לא תמיד כאלה חשובים, לעשות פרצוף רציני, או המקור לנדור שלנו, אתה מכיר את כל הכתבות האלה. מביאים איזו תופעה קטנה, איזה נערים שהרביצו למישהו וצריך לטפל בזה, ויש דברים כאלה, וצריך לטפל, יש בעיות במערכת החינוך, אבל אתה יושב חמור סבר באולפן, וקונן על הנוער הישראלי. לא, זה לא תמיד צריך להיות ככה, יש לזה את הזמן של זה, במהדורה, בתוכניות אחרות. אנחנו באים ממקום אחר, ממקום שנושאים שצריך לקחת ברצינות, לוקחים ברצינות, ואת הדברים שאפשר קצת לתת להם אנרגיה יותר טובה, אז נותנים להם אנרגיה יותר טובה, ומשתדלים לצחוק ולחייך, ובמלחמה, להישאר עם הראש למעלה, ולהישאר אופטימיים, ולכאוב ולבכות, ולהתקשות, אבל כן, להיות אופטימי, כי אנחנו מאמינים בזה. אנחנו מאמינים שבסוף אנחנו נהיה בסדר, ואנחנו רואים את הדברים האלה. קוראים לנו מול העיניים, עכשיו אתה יודע, זה לא שולל את הדברים הרעים שקורו וקורים כל הזמן. אבל כן, אני חושב, אני בטח, אבל אני חושב שכולם שם מאמינים בזה בדרך חיים, ואנשים יש להם נטייה לאהוב אנשים אופטימיים, ואנשים עם הסתכלות חיובית, בטח בזמנים כאלה קשים. וזה הקסם. לא חסר לכם קצת האיפכא מסתברא, כי אתם בסופו של דבר המרתם באופן מוחלט את משה כהן אליה, כן. והוא, אני לא יודע כבר אם הוא חלק, אם הוא עדיין מרגיש שהוא לא חלק, אבל הוא כן חלק. כמו שאני אומר לו כל הזמן, פרופסור, שחרר את התודעה, תגיד מה אתה באמת חושב, אתה תרגיש הרבה יותר טוב. אבל לשאלה אותי, כאילו, פעם היה ריב אופנהיימר, נכון? מי היו האיפכא מסתבראות לאורך ריב אופנהיימר, הייתה תקופה שם, לא צריך את המשחק הזה. אבל גם הוא אמר לו באופן מוחלט. ומה? הוא כן, הוא אמר לגמרי, היה אני זובדה, היה דניאל בן סימון, דנה ספקטור, אולי אני אשים אותה במשבצת הזאת. למה לא? כן? לא, דנה היא טובה מדי לזה. היא טובה מדי. עירית לינו עברה מזמן. לא, עירית הקדימה את זמנה, מה שנקרא. לא, אבל כאילו, תראה, אבל חסר לנו, זאת השאלה הקלאסית. הלוואי, שיבואו. הנה, אנחנו מגייסים שלא, תגיד, למה שלך אנחנו מגייסים. אין שאלה. תראה, ינון, זו התוכנית שלו, זה לא הערוץ שלי, בגדול, למעט חריגים, כל אחד יש את החריגים שלו, גם יש את החריגים שלי שאין לי שום עניין לדבר איתם, אין לי שום עניין נגדם, אבל שום עניין לדבר איתם. כל מי שירצה מוזמן אליו. זה יכול להיות אב שקול שכותב בטוויטר דברים מאוד מאוד קשים, אני מבקש לבוא להגיד אותם באולפן, ואנחנו לא עושים לו טובה כשאנחנו מביאים אותו לאולפן, אנחנו רוצים לשמוע את הקול שלו, ואם זה חשוב לו הוא יבוא, ואין לנו בעיה, זה לא יצא, אבל גם עם עינב צנגאוקר, הייתה רוצה לבוא ולהשמיע את הקול שלה, לא משנה מהו, היא מוזמנת לעשות את זה, וגם בעניינים הפוליטיים, גם אני לא יודע, עוד פעם, אני מדבר בשם עצמי, כל אחד הגבולות שלו, אבל בגדול, העיקרון הוא גדול. אני מוכן שיקמה ברסלר תהיה שם, אין לי בעיה עם זה, אני גם... לא קבועה, אבל... מה זה? אורחת. היא תבוא פעם אחת, אל תדאג. היא תבוא פעם אחת. אני חושב שזה חלק מהעניין, גם האיפכא מסתברא, זה מאוד מאוד חשוב, זה גם טלוויזיה הרבה יותר טובה, בטלוויזיה צריך קונפליקט, וזה... זה לא מוציא אותם טוב בדרך כלל. יכול להיות שזה כי זה הרבה אנשים על אחד, זה קורה גם לאנשים בכיוון ההפוך. אבל בגלל שאנחנו, אתה רואה את זה הרבה מאוד על אנשים שמגיעים להתראיין, אני לא יודע אם בפטריוטים כולם יודעים. כל מיני פוליטיקאים שהם לא רגילים להישאל שאלות קשות מהכיוון שאנחנו שואלים, זה גם קורה מימין, שאנחנו תוקפים מימין, נגיד מישהו שמגיע, והם פתאום בשוק, הם לא, לי זה קורה ברדיו הרבה, שאני משדר רגע לישראל, הם לא מבינים מה קורה, למה הוא שואל אותי את השאלה הזאת? אבל, ברור, נשמח.
מה ההופעה שאתה הכי זוכר? אני הכי זוכר ממש שנה האחרונה את הסיפור הזה עם יושב ראש העצמאים בהסתדרות. כן. אני לא זוכר איך קוראים. הנה, לא, שם אני התעצבנתי. אבל כן. אני התעצבנתי כמו שינון התעצבן עם בן גביר. וואי, זה האירוע הטלוויזיון נהדר נגיד, כי הוא כל כך היה בטוח, הנה, בדיוק. הוא ספרדי, וזה, ועצמאים, ומצד שני הוא כן גם הסתדרות, והוא תמך בהשבתה של המשק לכמה שעות, מתי זה היה בדיוק? סביב עסקת החטופים, סולידריות עם החטופים, ואתם אהבתם עליו. כי זה היה באמת, מה זה היה הדבר הזה? זה היה אירוע שהסתדרות, מה אמור לקרות? החטופים אמורים להשתחרר, כי לא יודע, כי אגד נוסעים במתכונת שבת, אני יודע מה? לא יודע, כי בנמלים פורקים רק עד 10 ועד 12, אני לא, כן מטוסים מנתב"ג, אז כן, אז אנחנו נראה כאן את האחים שלנו בחזרה. לא, זה להפך דווקא. אז זה היה כל כך מחזה אבסורד, והיה את העניין שאנחנו הגענו, אני הגעתי, כולם הגיעו טעונים לזה. אבל בגלל אותו יום, לא בגלל האורח. האירוע שאותנו הכניס לאטרף, היה אותי. כולם היו עצמנים, אני הייתי ממש עצמני. מה שקרה עם החיילים בשיקום. פנו לנו לוחמים, פצועים מהשיקום, שהיו טיפולים שהם לא קיבלו באותו יום. זה לא הגיוני, נכון? איך אתה יכול להגן על דבר כזה? ועוד בכזאת שחצנות וכאלה. אבל כן, זה היה רגע, אתה יודע, יחסית למה שהיה אצלנו באולפן במהלך המלחמה, זה לא הייתי בוחר אותו אפילו אולי בטופ 10. מה אתה זוכר ככה? לא, זה הדברים היותר חשובים, זה אירס חיים שמגיעה, והייתה ספיר כהן השבוע, והלוחמים שכל אחד עם הסיפור שלו המדהים, והיה איזה בחור, זה היה יחסית בתחילת המלחמה, זה היה ממש לפני המולדת שלי, לכן אני זוכר את זה, כי הוא אמור להתחתן לדעתי במולדת שלי, בבית באדר. והוא הגיע עם לבוש חרדי, והוא היה בנובה. ואני לא רוצה סתם להביא את הסיפור שלו, אבל הסיפור היה בגדול, שקרה לו, הוא עבר התרחשות מאוד מטורפת בנובה, שהיא קשורה גם למשהו רוחני כנראה, והוא נהיה חרדי והוא הולך להתחתן. הדמויות האלה, יושב מולך בן אדם, ספר לך הייתי נעול, וזה, אתה יודע, זה כזה סיפור ענפרן כזה, כן? ומשהו במציאות, הוא כזה חזק, והוא כזה אופטימי, והוא כזה אור, אז זה לדעתי הדברים הכי חשובים. והדברים הפיקנטריים, אני חושב שבן גביר היה רגשי, אני חושב שהוויכוח על הגיוס, אם כבר מדברים על מהות, הוויכוח על הגיוס שכל הזמן מתנהל אצלנו, הוא מאוד חשוב לתוכנית, והוא גם לטלוויזיה מאוד מאוד טוב, וזה קשה, זה היה קשה מאוד. היה את התקופה שאנשים עוד חיו את האשליה שיש עסקת חטופים מהפרק. זוכר את האשליה הזאתי? וגם ב-24 שעות האחרונות, אבל נראה לי אנשים הפסיקו להאמין. אז זה היה נראה כזה אמיתי, אתה זוכר, הדיווחים, וזה מתקרב, ותדרוכים, הצוות נושא ומתן, ואנחנו עמדנו שם ערב באולפן, ונאלצנו להגיד דבר שאסור להגיד, לא כי אסור, כי איך אפשר להגיד בכלל דבר כזה? מה, שצריך להתנגד לזה? כן. זה לא בדיוק נאמר, נגיד אני אומר את זה עכשיו, זה לא נאמר? עם לב לא חצוי. צריך להתנגד, עסקה זה אסון. לא, א' מה זה עסקה? לא כל עסקה היא אסון. רגע. אתה רואה? רגע. אנחנו אמרנו, אוקיי? שאם המחיר של העסקה הוא קנייה, זאת אומרת, הפסקת המלחמה יציאה מעזה, אז אנחנו נאלץ בסוף זה מה שאמרנו, אנחנו נאלץ להגיד לא לעסקה, והחטופים יישארו שם. גם אם זה דבר אמיתי, גם אם זה אמת, אני כל הזמן חשבתי על משפחות חטופים, והן צריכות לשמוע את זה, נכון? הן שומעות את זה. דרך כלל חלקן משמיעות את זה. לא, לכן אני אומר שזה היה מאוד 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 קשה, אבל, וספגנו כולנו הרבה, וגם עם משפחות חטופים, גם בתקשורת, פרקו אותנו רוצחי החטופים, אני עברתי שם אירוע נפשי מאוד מאוד, לא נפשי ברמה קשה. אירוע שאני אפילו עוד לא התחלתי לאבד אותו, כן, אבל הוא, אוקיי, אירוע משמעותי, ונגד הזרם. זה היה קשה, אבל אני חושב שזה היה השעה הכי יפה שלנו. הכי יפה שלנו. יכול להסביר רגע איך זה מרגיש, כאילו, לסתם לבן אדם, למאזין, כאילו, איך השעות האלה, אחרי תוכנית, אותו בוקר, נראה אחרי עיסוק בנושאים כל כך כואבים.
אני יחסית מנותק מרשתות חברתיות. היית פעם מאוד מאוד חזק. הייתי פעם, אבל בטח בתחילת המלחמה החלטתי לנתק מגע. פרצה אחרי זה נסביר לך למה, אבל א', אתה נכנס לערוץ, זה בדסק כמו שנקרא, יש להם את המסכת טלוויזיה, שיש את כל הערוצים, קצת חדשות חוץ כזה, ובכל הערוצים מראים אותך. או את ינון, או את זמרי, תלוי מה היום. רואים את תלוי מי הרוצח חטופים היומי. כל הזמן, אתה משודר כל הזמן בכל הערוצים. ההוא פתאום והוא פתאום, מצד הטרלול ורפיג'ט שפט, כל היום, ואתה מבין שעושים עליך... שזה קמפיין. אירוע, ואז אתה יודע, כשאני מדבר, גם אם באותו יום ממש לא הייתי מחובר לרשת חברתית, בסוף אני אגיע לשם, נכון? במהלך היום. ואז אתה מגלה שאתה רצחת את החטופים, וזה לא רגע קל. וגם שולחים לך הודעות, ואנשים אומרים דברים ברחוב. כמה? לא, אני רוצה פשוט שאנשים... בפיק, זה לא ב... לא, ברור. לא, שנייה. גם תוך כדי השיחה הזאת, אתה תפתח את הטלפון, יהיו שם הודעות. כן, אבל רובם שגרתיות וגנריות, לא נעצה, לא... יש גם, אבל לא נעצה ולא האשמות כאילו כאלה דרמטיות. שאתה רוצח את החטופים. אבל באותו יום, איך המכונה הזאת עובדת? אני לא יודע אם יש מכונה, אני לא חושב שיש מכונה, ברור, אנשים שומעים שמישהו אמר שצריך להרוג את החטופים, יש להם מה להגיד. והנה הטלפון שלו, והנה להבין בקלות. לא, יש להם מה להגיד, אני יכול להבין את זה אפילו. אבל לי זה לא היה קל, אוקיי? זה לא היה קל. זה ברור שיש כאן את הטרמפיסטים. זה לא היה קל, אבל אני המבחן שיודע שכל היתרים כאלה, בטח במלחמה, אתה עושה טעויות, ואתה אומר דברים לפעמים שצריך להתנצל, והכל. לפעמים תעצבן מדי. אם אני חושב מה שאני אומר הוא אמיתי, יכול להיות שאני טועה דרך אגב, אבל שהוא אמיתי, הוא מהלב שלי, הוא מרצון שהמציאות תהיה יותר טובה, ומרצון להגיד משהו אמיתי, מנומק, מבוסס, וטהור, בטח בנושא של החטופים, ברור שבנושאים אחרים אתה מזייף תמיד, בן אדם. אבל בטח בנושא הזה ובנושאים של המלחמה, עליי זה שמר לאורך כל המלחמה מהדברים האלה, לי מאוד קשה עם זה, עם התגובות הרעות. זהו, עליי זה שמר, ואני, ברור שאני נופל בזה, אבל כן, אני חושב שאני משתדל לרוב לעשות את זה, לפחות משתדל. אתה הזכרת נושא גיוס, זה נושא מאוד מורכב, ואני חושב משתי סיבות. סיבה אחת זה כי בעצם מדובר פה בחלק מקמפיין, זה לא סתם שהנושא הזה פתאום עלה, וזה לא... שוב, אני עוסק בזה כמעט כל שבוע, מקדיש פרק או לאיזה חרדי, או למישהו מהצד השני, או זה, אבל גם כי באמת הנושא הזה הוא מהותי, זאת אומרת, יש פה גם קמפיין שאתה לא רוצה להיות אידיוט שימושי שלו, וגם מצד שני, משהו סוגיה אמיתית. איפה זה פוגש אותך? אהלן, אני ממש מצטער להפרעה באמצע הפודקאסט, אבל ממש חשוב לי שתשמעו דקה אחת מה שיש לי לומר. כמו שכולם יודעים, על המשמעות הוא פודקאסט עצמאי שאיננו נתמך על ידי שום גוף אחר מלבדכם, המאזינים. אין מאחורינו איזה ערוץ מסחרי או קרן כזאת או אחרת שמממנים אותנו, ואתם היחידים שיכולים להמשיך להחזיק אותנו באוויר. בלי עזרה שלכם, לא נוכל להמשיך להחזיק את הפודקאסט לאורך זמן. אוקיי, תמיר, איך אני יכול לעזור? שמח מאוד ששאלתם. העזרה שלכם יכולה לבוא לידי ביטוי במספר אפיקים. ראשית כל, אני מזמין אתכם לעשות לייק, להשאיר תגובה ולשתף את הפרק עם חברים ומשפחה. אלו פעולות אלמנטריות שתוכלו לעשות בקליק אחד והן יכולות לעזור לנו מאוד. אתם גם יכולים לדרג את הפודקאסט ב5 כוכבים באפליקציית הסטרימינג, באפל פודקאסט, ספוטיפיי וכו'. בנוסף אתם יכולים לתמוך בנו כספית, או בתרומה חד פעמית, או באמצעות כפתור הסופר תודה שנמצא בתחתית הנגן. והאופציה הטובה ביותר היא על ידי הצטרפות לתוכנית המנויים שלנו על המשמעות פלוס, שתיתן לכם גישה לתכני פרימיום, כמו גם מעל 200 פרקים בלעדיים ועוד. כמו כן, אם אתם בעלי עסקים או מכירים בעלי עסקים שמחפשים אפשרויות פרסום חדשות על המשמעות, זו הפלטפורמה בשבילכם. השאירו פרטים אצל ג'ו ונחזור לכם עם הצעת מחיר משתלמת ביותר. אפשרות נוספת היא להצטרף לקהילת המתנדבים שלנו. אם מעניין אתכם לערוך סרטונים, לסייע בבקרת איכות, או לעזור לנו במציאת רעיונות למרואיינים, אני מזמין אתכם להשאיר פרטים בלינק או במייל ואנחנו כבר ניצור אתכם קשר. כמו כן, אתם יכולים להזמין אותי להרצאות במגוון תחומים של חינוך, כלכלה, פוליטיקה, היסטוריה, תנ"ך ועוד, או לחלופין להזמין אותי ליצור עבורכם סיפור חיים מצולם של יקיריכם. סבא, סבתא, אבא, אמא, אשמח להפוך את הביוגרפיה הפרטית שלהם לסרט בלתי נשכח. אז זהו חברים, כל הפרטים מופיעים בתיאור הוידאו, חפשו אותם שם, בואו נחזור לנקודה שבה עצרנו.
לא יודע, אני לא יודע מה זה להיות חלק מהקמפיין, זה לא מעניין אותי. מה האמת פה? או מה אתה חושב מה הדעה שלך? זאת האמת, מה הדעה? מה אמיתי פה? מה צריך לקרות? כי אני הרי ככה קטונתי, אני לא יודע להפיק לקחים גדולים. אני יודע לראות לקחים קטנים ולנסות לעשות את זה על עצמי, כאילו איפה אני יכול להשתפר. לא לשקר לעצמנו. בסדר? לא לשקר לעצמנו. לא כשזה נוגע לאויבים שלנו, ולא כשזה נוגע למצב הפנימי שלנו. בסדר, עכשיו אם השמאל משתמש בזה, זה לא שלי. זה לא קשור אליי. אם אני אומר את מה שאני חושב, מה זה קשור אליי? שעשו עם זה מה שהם רוצים. כן? אתה צריך לנהוג בחוכמה. כן? כי אתה לא תשרוף את כל החווה, כי פרה אחת חולה בשחפת. אני יודע אם פרות יכולות לקבל שחפת. אבל האמת היא מאוד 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 פשוטה. אני זה שיושב באולפן ואומר, אנחנו במלחמה לחיים ולמוות. מדינת היהודים במלחמת קיום. ושאני אומר מלחמת קיום זה לא אומר אושוויץ בפתח, למרות שזו אופציה, אם אנחנו נהיה מטומטמים. אני מדבר אפילו שהקיום שלנו יהפוך להיות בלתי נסבל, שלא יהיה ביטחון בכלל. ושהילדים שלנו לא יהיו בטוחים. במצב כזה, כל מי שיכול לאחוז בנשק, אוחז בנשק. אוקיי? בשלב הזה כבר לא היו אמורים להיות אנשים שלא לומדים תורה ולא התגייסו. זה מה שהיה צריך להיות בשלב הזה. עכשיו, לא רק שאנחנו לא שם, אנחנו רק ברגרסיה. אין שום תנועת נכונות מתוך הציבור החרדי. עכשיו יכול להיות שיש לזה הרבה סיבות. בסדר? יכול להיות שיש לזה הרבה סיבות. לא יודע, אפילו ברמה הצהרתית, תגידו משהו. תגידו משהו. עכשיו, מה לכל זה? אתם מזלזלים בתורה של הציונות הדתית? באמת? בתורה שלהם? עזוב את השירות הצבאי שלהם. בתורה שלהם? אתם אומרים שבגלל זה הילדים שלהם חוזרים לשאלה? באמת? באמת? זה לא יפה. זה לא עובד, וזה ימית אסון פוליטי על החברה החרדית ועל הזהות היהודית של מדינת ישראל. אבל זה לא משנה, צריך להתגייס. צריך להתגייס, ואפשר לשלב. אפשר לשלב. ואין ברירה. אין ברירה. אין ברירה. מה לעשות? עכשיו, איך עושים את זה? לא יודע. אבל אני לא רואה מישהו בצד השני שבא ואומר, אוקיי, בואו נשב איתכם ונראה איך עושים את זה. מה שקורה כרגע הוא לא הגיוני, ואני אמשיך להגיד את זה. אני מאמין באמונה שלמה שמדינת ישראל צריכה לממן אנשים שיושבים ולומדים תורה. אני מאמין בזה. אפשר להתווכח על המספר, 10,000, 10,000. תתווכח על זה. זה מה שאני רוצה שהם יעשו כל היום. כל היום שילמדו, ואני אשלם להם. בסדר? כל היתר הולכים לצבא. כאילו, מה אתם חושבים שיקרה בסוף המסלול הזה שאנחנו צועדים בו כרגע? מה אתם חושבים שיקרה? אתם לא מבינים שהחילונים והדתיים שמשרתים בסופו של דבר, גם אם עכשיו זה איזה ברית של השמאל, זה נכון. לפרק את הקואליציה ולפרק את הגוש. בסדר, נכון. אבל מה אתם חושבים שיקרה? מה אתם חושבים שיקרה? זה יהיה בטוב, או שזה יהיה ברע, ועדיף שנעשה את זה בטוב. אבל מי שצריך לעשות את הצעד הוא החרדים. לא הילדים שרתים. לא הורים שלא נמצאים בבית 300 יום. לא סבים וסבתות שלא ישנים מה7 באוקטובר. ולא שום דבר כזה. זה דבר הגיוני, ולא היה דבר דומה לזה בתולדות היהדות. לא שאני מכיר. גם יששכר וזבולון, וגם שבט לוי, זה לא היה קבוצה כזאת גדולה. ולא במלחמת שמד. בסדר? אנחנו במלחמת שמד. אחלה? אז אני ממליץ לחרדים, ההמלצה שלי, לכו תדברו עם הרבנים של הציונות הדתית. כי הם יודעים, אתה יודע מה עזבתי מהרבנים? לכו תדברו עם הלוחמים של הציונות הדתית. לכו אליהם. תזמינו אותם לישיבות שלכם, שבו איתם, תשאלו אותם, איך אתם מצליחים גם להגן על עם ישראל, וגם ללמוד תורה, להיות כאלה. אבל האמת היא שהם זלזלים בתורה שלהם, וזה מה שהכי מטריף אותי. כי זה אחים שלי. זה אחים שלי. גם נלחמים, וגם לומדים תורה. יש להם, הם אנשי תורה. ממש. ממש. וזה מדהים. זאת הדעה שלי. אני לא חושב שהיא לא הגיונית, אני לא חושב שהיא נגד חרדים, לא חושב שהיא נגד התורה ולא נגד היהדות. ויפה שעה אחת קודם. ממש. אתה מדבר עם הרבה אנשים, וגם איתך בפאנל יש את יאקי, שהתגייס שלב ב', ואני בטוח שאין לך טענות כלפיו. לא, אין שום טענות כלפי אף אחד. לא, מה אישית? מה אישית? אבל אתה נפגש עם הרבה אנשים, אתה איש תקשורת, כן. בסוף
איזה דברים אתה כן שומע שהם אולי כן עושים לך קצת שכל, או כן אתה אומר, אוקיי, מה שהבחור הזה אמר אני עוד מסוגל איכשהו לקבל, כי אנחנו דיברת על דברים שלגמרי לא משכנעים אותך, שהם פוגשים לגמרי אותך במקום חבר'ה, בוקר טוב, תשתו. כן. עוד פעם, צריך להפריד פה בין החברה החרדית לבין האינדיבידואל החרדי. אוקיי? מה שאני מדבר עליו זה צריך להיות צד מנהיגותי. אוקיי? של מורי דרך, כאילו של הרבנים, של הגדולים שלהם, או של הפחות גדולים שלהם, אבל של מישהו. יצא לך להיפגש עם מישהו? בלי הגדולים שלהם לא. כן. ולא. קטנתי. אתה רוצה שיארגנו פגישה? מישהו? אז אני שמח, כל יהודי אני שמח להיפגש זה בטח אדם שהוא גדול בתורה. לא, אז נגיד, זכותי שלי. לא, אנחנו פה, לא צריך לשאול אותי. אנחנו פה on the record, אז מי שזה חושב שדבר מסתבין, אני גדלתי בחברה החרדית, אני מכיר את החברה החרדית לעומק. לעומק שלא מכיר. אני גדלתי ברמת גן, אני גדלתי באיזה יום שנקרא פאי, הוא מאוד מצומצם היום. כן, כמו ידיד אמיר כזה. כמו ידידי מאיר, דומה מאוד. הבית כנסת של ההורים שלי היה של חסידים בבני ברק, כל החיים שלי היו בבני ברק, אני חייתי עם חרדים כל החיים. הם באמת מאמינים שהתורה, הערך שלה, הוא עצום, הם לא מזייפים פה כדי לא לשרת בצבא. הם מאמינים בזה. זה החיים שלהם, כל החיים, זה גם לא קשור לצבא, כל החיים שלהם, הם מוכנים להיות עניים, הם מוכנים לחיות בצפיפות, הם מוכנים לקום כל יום ב-6 בבוקר למקווה, ואז ללכת להתפעל שחרית, ואז ללמוד סדר בוקר, ואז לנוח קצת, ואז ללמוד סדר ערב. הם מוכנים לוותר על התענוגות של החיים. הם מוכנים ליטול על עצמם גידול של משפחות מרובות ילדים, שאגב, זו תרומה אדירה למדינה שלא מדובר בה. אנחנו צריכים את הילדים האלה. אוקיי, אנחנו צריכים אותם גם מהנדסים ופיזיקאים, אבל לפני הכל אנחנו צריכים ילדים. כן, זה חשוב מאוד. הם מאמינים בזה, אני יודע את זה, ולכן אני אומר, האינדיבידואל החרדי זה קריאת ים סוף, וגם לזכותם ייאמר שהמדינה היא זאת שאפשרה את זה, הם לא חמסו את זה בכוח, המדינה אפשרה, ועכשיו יש פה בעיה, עכשיו בוא נחליט, אנחנו רוצים לטפל בזה, או שאנחנו רוצים להמשיך לשקר לעצמנו, ולהגיד כאילו מישהו באמת רוצה לפתור את זה, אף אחד לא רוצה לפתור את זה, רגע, מה זאת אומרת אף אחד לא רוצה? אף אחד מהם לא רוצה לפתור את זה. אף אחד ממי? מהחרדים? לא, כי השמאל מה זה? מת לפתור את זה. לא, השמאל לא רוצה. יפה, אז אף אחד לא רוצה לפתור. היינו יכולים לשבת שנייה ולהבין שיש פה אירוע דרמטי למדינת ישראל, אבל אפילו לחטופים אנחנו לא מסוגלים להתעלות, אז על זה אנחנו נתעלה. הם לא רוצים, כי זה נשק בשבילם לבחירות ולפרק את הגוש, וכי הרבה מהם שונאים חרדים. מהשמאל. כן, לא, כאילו, אני מדבר על החלקים הרעשנים של השמאל, כן? נקרא לזה קפלן. כן, בוא נגיד ככה. בסדר? וסביבת יאיר לפיד. בסדר? יאיר לפיד, כן. וליברמן שזה הקמפיין שלו. אוקיי, זה היה הקמפיין שלו, הוא נגד חרדים. בסדר? אתה לא אוהב חרדים. בסדר, סבבה. אוקיי? הם לא מעניינים אותי. אנחנו צריכים לפתור את העניין. אבל תבואו תגידו מה אתם צריכים. תשימו אותנו בדילמה. אני צריך א', ב' וג'. אבל האינדיבידואל החרדי, זה מאוד קשה לו, זה פוגע לו בשידוכים, זה פוגע במשפחה, זה נראה לו כמו עולם של, אני לא יודע אפילו, אתה יודע, זה כמו הסיפור על רבי שמעון בר יוחאי, להבדיל כמובן, שהוא ישב במערה כל השנים, ואז הוא יצא החוצה, והוא ראה איזה מישהו עובד, סתם חקלאי, עובד את הקרקע, והוא כל כך היה נסער מזה שהוא עושה את הבלי העולם הזה, אחרי שהוא ראה באמת, כאילו, אתה יודע, בעולמות העליונים, אז הוא משהו, אם פספסתי קצת בסיפור הזה, אז הוא הרג אותו. אז כי עם העיניים הוא שרף אותו. כן. עם העיניים, עכשיו, לא שצעיר חרדי הוא בעולמות העליונים וזה, אבל הוא מגיע ממקום שהוא כל כך שונה. אני אגיד לך משהו להבדיל. כן. אני זוכר את עצמי, כשהתכוננתי לקראת המרתון, אז מרתון מלא, וזה, רצתי 3 שעות ביום. ואני זוכר שאתה רץ 3 שעות ביום, ואתה רואה איזה מישהו כזה שהוא נראה שהוא לא עושה בכלל ספורט. כן, אתה מזלזל בו. נכון. וואי, ואמור לעבוד. רגע, ואתה רואה מישהו כשאתה רץ 3 שעות ביום, אתה פוגש הרבה אנשים שרצים. אז אתה גם עוקף אותם, כי אתה מתאמן בטירוף. ואתה עוקף מישהו, אתה יודע, הוא כאילו בקצב הליכה לידך, ואתה מזלזל בו, אתה שורף אותו בעיניים. אני מניח שאותו דבר קורה גם למישהו שכל היום הוא בישיבה הקדושה, הוא יוצא רגע לתור לקופת חולים, והוא רואה אנשים שבפלאפון ככה, ואתה אומר, מכורים,
הבלי העולם הזה, איזה טומאה. גם בוא, תראה, בגלל שעמדתי שם, אוקיי, בסדר. יש. לא, אלה שמקפידים, יש הסתכלות קצת מעבר לקצת גייבר, בוא נגיד ככה, אז אתה מבין למה אני מתכוון? אני לא רוצה סתם עכשיו להגיד לשון הרע על איזה חסידות, אבל יש איזה סיפור על אחת החסידויות, זה הסיפור בתוך החסידות. אחת מהיותר נחשבות. שיש איזה בן אדם שהוא נולד והוא רואה איזה הר, והוא רוצה לטפס על ההר הזה. הוא החליט שהוא כובש את ההר הזה. והוא מתכונן שנים וזה, ורץ 3 שעות ביום, ועולה למקומות גבוהים לראות איך זה בלי חמצן, ומביא דברים, ושוקל, ואוהל, והכל עולה כמה שנים, מגיע לפסגה של ההר. יושב שם ילד חרדי. והוא שואל את הילד החרדי, מה זה, מה אתה עושה כאן? אז הילד החרדי אומר לו, אני נולדתי כאן. זה סיפור באחת החסידיות החרדיות, אוקיי? אני נולדתי בראש ההר. לא, אתה לא. נולדת בדיוק כמונו. וגם צריך, אתה יודע, גם קצת הכרת הטוב לחילונים, שמאפשרים את עולם התורה הזה, כי בלי מדינת ישראל אין עולם תורה כזה. ובלי החילונים אין מדינת ישראל. זה לא ברור, הרב יוסף אמר, אנחנו נרד מהארץ, אוקיי, ושם מי בדיוק יפרנס את הדבר הזה? כאילו, איזה מלגות, איזה מדינה... זה נכון? אז הכרת הטוב קצת, לאנשים האלה שגם מתים בשבילכם, וגם מאפשרים במיסים שלהם, את העולם תורה המדהים הזה. זה עולם תורה מדהים. אתה אמרת לי קודם, זה לא בכוח. אתה יודע, זה כאילו כמו קל בשבוע, אני יודע מה, שגם נותן לכל התלמידי חכמים, הם מפרנס אותם. בסדר, החילונים יכול להיות אפילו שהם עושים את זה בניגוד לרצונם, זה היופי פה. אוקיי, כי זה מה שהוחלט, כי אנחנו נממן לומדי תורה. אוקיי, אפשר, יום אחד אולי זה אגב ישתנה, אם החרדים לא יתאפסו על עצמם. כן? אבל קצת הכרת הטוב, לא יזיק. קצת ענווה מול זה, לא יזיק. בסוף איכשהו המציאות שלנו היא, אנחנו כאלה כרוכים אחד בשני, הוא מממן את זה, אז צריך להכיר תודה אחד על השני, הדברים הטובים גם שאנחנו עושים אחד בשביל השני, כן? והחילונים וגם השמאלנים, הם עושים פה אחד עבודה. אז עזוב את החרדים, מה אני אומר להם? גם אנחנו צריכים לתת להם איזושהי הכרת הטוב. ואתה יודע מה, אולי באמת צריך לתקן את זה קצת. צריך לתקן את זה. כן. תראה, אתה יכול לדבר בשם עצמך, אני רק אומר קשה מאוד לתת הכרת הטוב למישהו שהוא, אתה אמרת, אני מסכים עם חלק גדול מהדברים, אבל לציבור שמסתכל על כולם כל כך מלמעלה, כן. על שהם תכלית העולם וזה וזה וזה, וגם הם עושים את כל הדבר הזה בסוף בכפייה, אמנם בכפייה פוליטית. כן. ועל חשבון בעצם משלם מיסים. מצד שני, חלק גדול מהם כבר לא חי חיי עוני, יצא לעבודה, מרוויח משכורות יפות, כן חי מנעמי החיים, כן טס לחופשות, כן חי חיים נחמדים ויפים. הרבה מאוד בשכונה שלי עם חרדים עובדים בסגנון הזה. יש להם רכבים חדשים, דירות משופצות מאוד יפה. לא ברור למה הם לא התגייסו. אותם אנשים אלה החרדים באמת, כן, אמרתי לך, בשלב הזה כבר היה אמור להיות, כל מי שלא לומד כבר היה אמור להיות בצבא איפשהו, לוחם. היה אמור להיות, זה כן, בורגנות זה תהליך שקורה לכולם, הם גם חיים בישראל, זה מדינה שזה קשה, לחיות ליד הדבר הזה, זה התמודדות, אמרתי לך, זה לא כזה פשוט. אוקיי, עכשיו צריך לשאול כל אחד ואחד מהם, אני לא יודע על אינדיבידואל, למה לך תעשה את מה שצריך לעשות. אבל עוד פעם, תראה, זה לא ישתנה ביום, זה לא, הם באמת מאמינים בזה, אני גם מאמין בזה, אבל הם באמת חיים את זה בדבקות, כאילו, את הדבקות הזאת בתורה, וזה, בדברים שאף אחד אחר לא מוכן לעשות. וצריך תיקון פה. אני לא מבין גם למה הבעלה מזה, אני חייב להגיד לך את האמת. בעלה ממה? מהתיקון הזה. כאילו, אני רואה פה הזדמנות מאוד גדולה, ואתה יודע, אפשר להגיד על החרדים מה שאתה רוצה. מדובר באנשים ממש חכמים. ממש חכמים. באמת. אנשים כאילו, אתה יודע, אתה באמת כאילו, אנשים שיודעים במה מדובר, כן? אפשר לדבר איתם, אנשים גם ציניקנים במידה, חוש הומור מאוד מאוד טוב, עם גם גישה אנושית, אני אומר, חיובית לחיים בסך הכל, ואתה יודע, בטח בימים שאנחנו נמצאים בה, עם כל החזרה לא להיות בזה של הצרכנות יתר ותרבות הצריכה, והם המציאו את זה, כן?
אז יש דברים, אבל צריך, אני מבין למה הצד המטורלל של השמאל, ולא רק דרך אגב, משתמש בזה פוליטית, אני מבין את זה. ואתה יודע מה? fair enough. תפסו אותך במקום הבעייתי שלך, זה העבודה שלהם בחיים. fair enough. אבל אני לא מבין את הבעלה של החרדים מזה, ואני חושב, אני באמת אומר לך, לכן אני מתעקש על זה. אפילו הצהרה, אפילו לא נגד, אפילו לא עם השמאל, קשה לך עם השמאל, כי אתה מבין מה הם עושים, אפילו הצהרה לכיוון הציונות הדתית, זה יהיה צעד גדול קדימה. זה לא יקרה עכשיו, הם לא יתגייסו, אבל אני מאמין שבסוף... נגיד תפילה לחיילי צה"ל, סתם, הדברים הכי פשוטים, כי היו לי פה נגיד מעל 10 שיחות לגבי גיוס חרדים וזה, והאחרון היה רפי ויינר, חרדי ליטאי, עובד, שהגיע לפה וניסה להסביר את העמדה שלהם. אמרתי לו, למה לא תפילה לחיילי צה"ל? אין לי מה לומר, כאילו, כי הוא לא אמר כלום. לא יודע, אני מקווה מאוד שזה ישתנה, כי זה לא הולך לכיוון טוב. אז בוא נסתכל רגע במבט על, כי יש לפי דעתי משהו שמקשר גם בין הסיפור הזה עם גיוס חרדים, וגם את הסיפור הזה של הרפורמה, ואני חושב שבשני הדברים האלה אתה רואה משהו שהוא די דומה, בהקשר התקשורתי, בהקשר של בסוף התחום עיסוק של שנינו. בסופו של דבר, אתה רואה שהפוליטיקאים החרדים, מישהו מהם הגיעו לפטריוטים? כן, היו. מי? אני חושב שפינדרוס היה פעם אחת, אריה דרעי היה לא מזמן, נכון, אריה דרעי, בוסו היה באיזשהו שלב, ארבל, נכון הוא היה? ארבל היה? אני חושב שהוא היה. לא, אולי. אוקיי, יכול להיות. אבל אני כן אגיד משהו, אני בכל זאת, הנקודה שלי היא תקפה. אני לא מספיק רואה את הציבור החרדי או את המנהיגים שלו, את רב לא הגיע לפטריוטים, אני כנראה מבין. האווירה לא מתאימה לרב או לגדול הדור. מבין, אוקיי. אבל בואן בבית הקברות. לא, אבל ערב. ממש, שתקבלו טלפונים מהדובר של ש"ס ושל אגודה וזה, שאנחנו רוצים, ויש לנו מישהו, ויש לנו איזה מישהו שיסביר אותנו. לא, אולי אנחנו לא רוצים. לא רוצים. לא משלם. לא רוצים שלא יסבירו. פאנלים אחרים של 14. אנחנו לא רוצים שלא יסבירו את עצמם. הם לא מסבירים את עצמם. מה אתה רוצה שהם יגידו? באמת אני שואל אותך, מה אתה רוצה שהם יגידו? שנייה, אז לפי דעתך, כיועץ תקשורת לעת מצוא, כן. לא להגיד כלום עדיף על פני לבנות לא, קמפיין, מהצד שלנו. כן להגיד משהו? אני מהצד שלנו, זה לא שאנחנו לא רוצים שיבואו להסביר את עצמם, לא תמיד רוצים פוליטיקאי, אנחנו לא מעניינים הרבה פוליטיקאים. לא, ברור לי שלא ערב, אבל הם מבחינתם, מה הם יגידו? הם בכלל לא מריצים קמפיין נגד, הם לא באירוע. הם אומרים, אנחנו נדבר עם זה בפרסה וזה. אין קמפיין נגד. זה מה שאני אומר. יש פה אי צדק. אבל מבחינתם הם באמת מאמינים בצדק שלהם. אין בעיה, לכן אני לא יצאים כלום. אני לא אוהב את מה שקורה כרגע, זה לא מקדם כלום. אני לא אוהב את זה. אני בא ואומר, שנייה, בוא נסתכל רגע, מנקודת המבט של החרדים על מה שקורה. כן. הם לא באירוע מבחינה תקשורתית, הם בכלל... מה הם יגידו? אני לא יודע, שיקחו את התקשורת הכי טוב בארץ. זה לא יעזור. ויראו את הנזק. תגיד, אהוד ברק עכשיו יחזור, אהוד ברק הוא איש, לא חסר לו כסף ליועצי תקשורת, נכון? הוא יכול להביא את היועצי תקשורת לא הכי טובים בארץ, הכי טובים בעולם. והוא עצר את הרפורמה. רגע, שנייה. הוא עצר את הרפורמה. הכל מצוין, סבבה. אתה יכול לעשות הרבה דברים כשאתה נוהג בדרך דורסנית. בסדר? אוקיי, גם להבדיל, סתם באמת להבדיל, מוסליני צריך להשתלט על איטליה, והוא הצליח, אבל זה לא אומר שצריך דבר שהוא טוב. אוקיי, ואני אומר להבדיל, אתה יכול לעשות פעולות רעות עם כסף, אבל אתה לא תוכל להיבחר עם כסף. אהוד ברק הוא מוצר מחיר לציבור הישראלי כמועמד פוליטי? אני חושב ברור שאתה צודק והוא לא, אבל אי אפשר לגמור כל דבר. לגרום לעמדות שלו להיות אלה שבסוף מתממשות בשדה הפוליטי. אבל זה לא מעניין אותו. מעניין אותו להיבחר. מה שלא יקרה לעולם. אבל עזוב את זה שנייה עכשיו אהוד ברק, הדיון הוא לא אהוד ברק. אני בא להגיד לך שיש דברים שבציבור הישראלי, אוקיי, אתה יכול להפחית את הציבור הישראלי, אתה יכול לסחוט אותו באיומים את הציבור הישראלי כמו שראינו, אתה יכול לאיים על הביטחון שלו, של הציבור הישראלי, אבל כמה כסף שאתה לא תשקיע, ראש ממשלה אדוני, אתה לא תהיה במדינת ישראל, כי הציבור לא רוצה אותך, וגם החרדים, אתה לא משנה את, אלא אם כן, הקדוש ברוך הוא בעצמו, יוציא בת קול, ויגיד, חברים, זה מה שאני רוצה כרגע, זה מה שבא לי, אני רוצה אותם לומדים תורה ולא משרתים, כל היתר תלכו לשרת בצבא.
אוקיי? ומנגד, רגע, אבל ומנגד אתה יכול כן להיבחר ולעשות את המדיניות של אהוד ברק, לא הבנתי. של החרדים. לא הבנת מה אני אומר. יועץ תקשורת, הוא אמור לבחור רעיון, מסר או מוצר, נכון? או, לא, ולהביא לפעולה מסוימת, ולהביא למניעת הרפורמה, מניעת גיוס חרדים, קיצוץ התקציב, ביטול מועצת הדבש. אתה יכול למנוע את הגיוס חרדים. והם לא באירוע. הם פשוט, יש פה מגרש ריק, שזה בעצם, אפשר להגיד, כל השמאל, האירוע שהם נמצאים בו זה לא אירוע תקשורתי, האירוע שהם נמצאים בו זה המלחמה. האירוע שהם לא נמצאים בו זה המלחמה, זאת הבעיה שלהם. זה הדבר הכי חשוב כרגע, והם לא שם. איך אתה מתרץ דבר? כולם נלחמים, ומה תשב ותגיד באולפן? אפילו אם הטיעון שלך אמיתי, זה לא משנה. זה לא משנה, זה נון סטארטר בכלל. שנייה, אתה לא חושב שאפשר מזהר שמבחינתם, מבחינתם. מה זה אפשר? אני בא ואומר משהו הרבה יותר כללי. אני אומר, הרפורמה המשפטית של לוין לא עברה, בעיניי, השם מספר אחת לדבר הזה, זה יריב לוין. שלא ניהל קמפיין תקשורתי. הוא הגיע פעם אחת לפטריוטים, הוא לא הגיע לשום פודקאסט, חוץ מאשר זה של גדי טאוב, במהלך הרפורמה, הוא לא הסביר את עצמו. הוא מיד בנאום פתיחה של הרפורמה אמר, יש 4 דברים, אנחנו יודעים לעשות סוף לדבר הזה. במקום להגיד, אני פה רק סדרי הזה, הסניוריטי. כלום גם. בדיוק. פשוט לחוקק. פשוט לחוקק יחד עם לגייס כמה מיליונים שצריך לקמפיין יחסי ציבור מאוד מאוד שקט ומאוד ככה מתוחכם, שהחיקוק הזה יעבור מתחת לרדאר, ואם תפסו אותך, אתה מוכן לשחק תוכנית מגירה. והדבר הזה, יחד עם גיוס חרדים, מראה שהימין בכלל לא נמצא בתובנה שיש. הימין אין הסכמה על הגיוס חרדים. אני אומר, גוש הימין מורכב מחרדים, ציונות דתית וליכוד, נכון? אוקיי. זה. החרדים לא מבינים תקשורת, הם לא באירוע הזה של הגיוס חרדים, אתה אומר, הם גם לא יכולים, גם אם הם היו לוקחים את המשרד הזה. זה מנקודת הנחה שמה שהכרנו עד עכשיו בעולם של הפוליטיקה הישראלית, או מה שהולך להיות בהמשך. לא. אני בא ואומר נקודה מהותית על הימין. אולי מבין קמפיינים, אולי זה מה שיגרום לשינוי הפוליטי במדינת ישראל. מה זה שאנחנו לא מבינים תקשורת? הנושא של הגיוס חרדים. זה לא אופציה? האם לא... בוא אני אגיד לך את זה ככה. בוא תגיד לי את התזה, כי אתה פה... הגבת למשהו בין השורות. הנה התזה. בסדר? לא, אתה אמרת, מזה מורכב גוש הימין. מזה היה מורכב גוש הימין ב-1 לנובמבר 2022. 2 או 3? 2. כן, 2, כי אוקטובר 23. נכון? זה היה הגוש שאמרת עכשיו. הממשלה הנוכחית. הקואליציה הנוכחית, כן. נכון? אני לא יודע, אולי. אני לא יודע מה יהיה בבחירות הבאות, ואנחנו עברנו משהו בין הבחירות הקודמות לבחירות הבאות, שיכול לשנות הכל, ואולי האירוע יהיה גיוס חרדים. למה אני מתכוון? בואו ניקח שנייה מהמהפך של 77, בסדר? סבבה? הימין באמת הפסיד את השלטון, הפסיד באמת, לא ממשלת אחדות של שמיר ופרס, ולא ממשלת אחדות של שמיר ורבין, אלא הפסיד את השלטון פעמים בודדות. פעם אחת עם רבין ב-92, שזה היה רקע ביטחוני. נכון? זה היה רקע ביטחוני. ואהוד ברק פעם שנייה וזה היה ב-2000. מה זה? לא, וגם האישה שם, וזה היה עוד לפני העידן באמת האמיתי של ש"ס, כי אריה דרעי בעצם את הכוכבו דרך בממשלת רבין, נכון? אבל עזוב את זה. ב-99, אהוד ברק ניצח. על מה הוא ניצח? ברק? כן. מה היה הקמפיין? אני חושב שגם שלום וגם ביטחון, משהו כזה, כאילו לבחור גנרל, אבל הוא יתניע מחדש את התהליך של... הערכית, רק לא ש"ס, אתה זוכר שאתה כולו רק לא ש"ס בכיכר רבין כשהוא הגיע? ש"ס זה היה הסכנה הגדולה לדמוקרטיה הישראלית של שנות ה-90. גם טומי לפיד מופיע. אז הימין הפסיד. אני הייתי בנוער שינוי. יפה. אז הימין הפסיד, כי מישהו עשה קמפיין אנטי חרדי טוב, נכון? מישהו עשה קמפיין אנטי חרדי טוב. בסדר? בפעם הבאה שהימין מפסיד, זה ב-2006. אוקיי, כי אריק שרון נבחר על תקן ימין. אני מזכיר לך. אז הימין מפסיד. ליכוד ניצח פעמיים. 2006 זה בעצם שרון לבני אולמרט. ברק, ואני גם... ברק כאילו, אני בסוף כן לוקח את ש"ס כמובן, כי זה עוד ברק. אבל היה שם... תראה סרטונים מהקמפיין של אז, אני ממליץ לך. סרטונים מזעזעים דרך אגב. ממש אנטישמים. ממש. אנחנו נוריד לחרדים את הראש. קמפיין ברק של אדסה. החרדים הרימו ראש, אנחנו נוריד להם את הראש.
כל מיני דברים כאלה, ממש. אם אתה מחפש מקום טוב לראות את זה, סרט שהוא לא עשוי מזה, אבל יש סדרה, היא נמצאת ביוטיוב, שעשה אותה חיים יבין, שקוראים לה בין המהפכים, שזה מבחירות 77 עד בחירות 2001. שווה לראות, תראו את זה. אתם לא חייבים לאהוב את חיים יבין, תתעלמו ממנו, תראו רק את הארכיון, בסדר? אז אריק שרון מנצח פעמים, ואז אולמרט מנצח אחרי ההתנתקות, אתה לא יכול להגיד שזה ניצחון לימין. תוכנית ההתכנסות. נכון, כל הממשלה הזאת, כל הרעיון שלה זה שינוי, והסדרי עדיפויות הולכים להשתנות, וטומי לפיד נופל בעצם עם שינוי בתקופה הזאת, נכון? זה מה שקורה. ו-2013 מגיע יאיר לפיד, וגם הוא הולך אנטי חרדי. גם הוא הולך אנטי חרדי. זה הבטן הרכה של הימין, אני לא מספר פה איזה סיפור לא ידוע. אז מאוד יכול להיות לדעתי, זה כאילו זה לא יודע, זה תובנה בסיסית, נכון? כן. שזה הבטן הרכה של הימין. בגלל הגיוס, בגלל זה, בגלל ענייני דת ומדינה, כל מיני כאלה. שהימין מפסיד כשיש לפחות איזה טרנד אנטי חרדי נקרא לו. זה הסכנה הכי גדולה לגוש הימין. רגע, אז מה אתה צופה? ממשלת שמאל חרדים? זה יהיה אנטי חרדי ברמה שאתה לא יכול לדמיין. לא, אבל ממשלת שמאל חרדים? לא. או ממשלת... יהיה ממשלה בלי חרדים. ממשלת המשרתים. כן, המשרתים של השמאל, כן. לא, שתי השמאל. הם קוראים לעצמם שמאל ליכוד, אני יודע, נו. כן, אז המשרתים ישבו עם השמאל, כן. כמו ממשלת בנט לפיד ב-2013, ברית האחים של נתניהו שלא החזיקה מעמד, וכמו ממשלת השינוי של בנט ולפיד. אבל צריך 61. מה זה? צריך 61. אתה חושב, מי אתה חושב יישב בממשלה הבאה? אני לא יודע, אני רק אומר שזה אופציה די אני חושב, מי שמכיר את הפוליטיקה הישראלית, זה לא איזה משהו מעמיק. יש אופציה שיווצר עוד פעם גוש כזה, רק שהפעם הוא יהיה על סטרואידים, כי הפעם הסיפור הוא אפילו לא יהיה רק לא ביבי. אוקיי? הוא יהיה למה החרדים לא מתגייסים. למה אנחנו נותנים להם חוק שנותן להם תור. עכשיו, זה לא שתגיד שמשרתי המילואים פה נהנים פה עכשיו מאיזה יחס מועדף כמו שהם מקבלים דברים ויש הטבות, אבל אפילו לא קרוב ללהיות מספיק. ואני חושב שאנרגיה כזאת יכולה להתבטא לזה שיש שינוי אמיתי הפעם, באיך שהגושים מתחלקים בחברה הישראלית, וזה בלי שדיברתי אם נתניהו יהיה או לא. אני לא יודע אם הוא יהיה. וזה יכול לשנות בכלל את כל התמונה. אבל אני חושב שהסנטימנט יהיה הכי אנטי חרדי שאפשר. ואני לא מבין למה הם לא עשו את זה עד היום, זה הרבה יותר טוב נראה לו ביבי. פשוט סתומים. פשוט סתומים. באופן כללי אני לא מבין את תרבות החרמות הזאת בתוך החברה הישראלית. זאת אומרת, היינו בשלוש מערכות בחירות, 4, סביב החרם הבאמת מטופש הזה מבחינה מעשית. הרי שמאל יכל לשבת עם נתניהו, לקבל הכל, כולל אפילו פריטטית, ולקבל איזה מדיניות שהם רוצים. העיקר שנתניהו לזרוק את החרדים מחוץ לקואליציה. והם בחרו ללכת פול ריטארד על הסיפור הזה של שחיתות וזה, כאילו. מה יש להם להציע? לקדם את המדיניות שלהם. איזה מדיניות יש להם? נגיד גיוס חרדים, נגיד הפרדת. רגע שנייה, למי מהם? נגיד ללפיד. אתה רוצה לטעון, אתה רוצה להגיד לי, הוא לא אמר שיקרא באנגלית, אומרים לי שאני מתנסה, כי אני אומר את הדברים באנגלית. אתה רוצה להסתכל עליי בפנים חתומות, ולהגיד לי שללפיד יש מדיניות. יש דברים שהוא רוצה, או יש דברים שהיועצים שלו רוצים. היועצים שלו. נו, בסדר. היועצים שלו יודעים להגיד לו, תיכנס לממשלה עכשיו, כדי שנוכל לקדם נננה וכמה, תגיד לי מה חשוב לי? נשמע, אני לא יודע, מה חשוב לי? אני לא אסתכל לך בסטרייט פייס ויגיד לך שיש דברים שחשובים ללפיד. אני חושב שהציבור של לפיד רוצה הורדה של יוקר המחיה. כן. אני חושב שהציבור של לפיד רוצה כאן תחרותיות מול העולם ודברים כאלה. יש חלק מהציבור של לפיד שהוא ועדים וזה, ופנסיות תקציביות, זה גנץ, זה בבת עיניו. אנחנו זוכרים את הצעד האחרון שהוא עשה כשר ביטחון, שאישר פנסיות תקציביות בכמה עשרות מיליארדים. אנחנו יודעים את זה, אבל יש לציבורים האלה, לארץ ישראל היפה והטובה, דברים שחשובים להם. אם הם היו יושבים בממשלה, הם היו מקדמים את הדברים שחשובים להם. ובמקום לעשות את זה, הם מסתמכים על בג"ץ שימנע כל שינוי או כל עשייה אמיתית של הממשלה, תוך כדי שהם לא יושבים בממשלה ולא מקדמים את הדברים, נקרא לזה במקום הכי טבעי, לקדם מדיניות שזה הממשלה. אני טוען שהרק לא ביבי, וזה לא כי הציבור שלהם הוא לא רוצה דברים. אין שם אף אחד. לא יודע. מה זה אין שם אף אחד? אין שם אף אדם רציני. אחד.
מנהיג רציני. אין. אז אין לך מה להציע, אז תלך להכי קל, ככה זה בפוליטיקה, רק לא ביבי. הכי קל. פעם זה היה רק לא חרדים. זה יחזור להיות רק לא חרדים. נכון, כי הטיעון הזה רק לא ביבי, גם בגלל המשפט נופל לגמרי, אין איזה ערך, הם כבר לא מדברים על שוחד, נרמה, הפרת אמונים. נעלם. אגב, השופטים, מי שלא יודע, השופטים אמרו בסוף פרשת התביעה, שזה בסוף הגשת הזה, שהם ממליצים בפרקליטות להוריד את הסעיף הזה. אין מדיניות, אין מה להציע. ואני חושב שזה מה שקרה בשנה של הרפורמה מילה אתה יודע מה הם כאלה מציעים? הם מציעים מוצר תקשורתי, מוצר רוחני שנקרא תקווה. התקווה מאוד מאוד חשובה להם. מה? אני לוקח את זה מאובמה. אובמה, הקמפיין שלו ב-2008 מתי זה היה? כן. הופ. זאת אומרת, היה שם את הסילואטה שלו. עכשיו, הם מוכרים תקווה. אומרים, רגע, לא משנה למה. מה, אני לא צריך נחיה על החרב? מה, לעולם לא יהיה שלום? השלום הוא שער אמונה. אבל הם לא מדברים על שלום. נכון. אין יותר שלום. נכון, כי כאילו כבר זה בדיוק העניין. אין שלום. אבל הם לא מוכנים לוותר על השלום. שנייה, אתה חושב שהם לא ויתרו על השלום? אז אמר רגע, עוד שואמתית. אני מדבר על המנהיגים שלהם. המנהיגים שלהם, וגם הציבור שלהם. שוב, אני גדלתי כחלק ממנו. אתה מנהל תל אביבי היום. אני יורד אל אביבי, אז מה נקבל כאן? הלוואי שהייתה הלוואי. אז מה עשית במניין של, של אורי מלאב ביום כיפור? טה-טה-טה-טם. עזוב. ראיתי אותך, אמרתי, אתה תל אביבי. עזוב. הגעת בנקודה רגישה. אני חושב שהם לא ויתרו על השלום. אני חושב ששלום זה מילה גסה היום, כי כאילו מה, עם הנאצים לעשות שלום? אבל אני לא מבין. זה המשמעות של החיים שלך במדינה יהודית, לעשות שלום? שלום זה חשוב, הלוואי שיהיה אפשר לעשות שלום. אבל זה מדהים. זה נותן אופק, זה נותן נורמליות. אני לא מאמין בזה. אני מאמין בזה שזה רוצים נורמליות. זה הדת שלהם. הם רוצים, אני לא חושב, לחיות כאן, אני לא חושב, זה מה אני חושב, לא במלחמה מתמדת. לא הדת שלהם, אבל כן, אתה יודע מה אני חושב שהדת שלהם? יהודית. זהו, פשוט זה מה שאתה צריך להכיר בו. עכשיו תחליט מה אתה רוצה, אני לא רוצה להחליט בשביל. אבל היהדות היא משיחית. לא, אני אומר, משיחית במובן לא, מחפשת מותה. אני לא רוצה להגדיר למצביע של גנץ, אני לא רוצה להגדיר לאף אחד. אתה יהודי, תעשה, זה שלך. כאילו, אתה מחליט מה זה אומר. אתה מחליט מה זה אומר, אבל תבין שאתה יהודי. שזה, גם אם אתה לא רוצה. אז יהודי זה קבלת האחר, וזה אהבה. כן, אבל הכל היה הסחות דעת. הכל היה הסחות דעת. השלום היה הסחת דעת. וההייטק היה הסחת דעת. ואני לא, עוד פעם, אני אומר, כל הדברים האלה הם דרמטיים והם קריטיים למדינה. השלום וההייטק, והעסקים, והתיירות, והמשפט, ומערכת המשפט שלנו, אנחנו כאלה מוסריים ויפים. הכל היה הסחות דעת. הכל היה הסחות דעת. מפני מה? מה? זה שאין שם כלום. אין כלום. אין כלום. אני אדבר על המנהיגים. המנהיגים שלהם, אין שם כלום. אין להם מדיניות, אין להם דברים שחשובים להם. למי? תגיד לי שם של מישהו שאתה מסתכל עליו, אתה אומר, זה בן אדם רציני, אני יודע שהוא בא לכאן, הוא בא ויש לו, לא תוכנית, אני אפילו לא מחפש תוכנית, כי זה גם קואליציה, זה קצת אחרת. שהוא בא לכאן, יש לו רעיון מסוים, אוקיי? במה הוא מאמין? בסדר? במה הוא מאמין? במה הם מאמינים? במה בני גנץ מאמין? במה הוא מאמין? באמת אני שואל אותך, במה הוא מאמין? בצה"ל. לא מאמין, מה זה צה"ל? בארגון, הוא מאמין יש לו חברים. לא מאמין בארגון. ואז מה שאני חושב שקרה, ברפורמה, הרי זה לא היה על הרפורמה, רבנו על משהו אחר, נכון? בוא, אף אחד מאיתנו, לא אני שיושב באולפן, ולא הבן אדם עם הדגל שהפגין בקפלן. מה אנחנו יודעים? זה גם הכל סליחה למילה, הכל בולשיט כל המשפטיות, כולם יודעים שזה כל מילים. אוקיי, המשפט החוקתי אני מדבר. כל מי שקרא פסק דין אתה מתכוון. אבל, לא, מה אנחנו, מילת הסביעות. נו באמת, היה פה משהו אחר. שנייה, אתה כן. קראת פסק דין מתישהו. אני אוהב, אני קורא, כן. בדיוק. כן. רוב האנשים שהיו בקפלן וזה, ודיברתי איתם, וזה סתם חברים, אמרתם, תגידו, פעם אחת, לא עוד פעם גם מזרחי 500 עמודים, סתם פסק דין, 10 עמודים, קראת? לא, אז התשובה היא לא. התשובה היא לא, אבל הוא שמה, נכון? אז הוא שם. למה הוא שמה? כי יש פה מאבק על הזהות שלו. תודה רבה. והפגנות קפלן יצקו זהות חדשה לתוך המחנה הזה. שיש לך אויב. וואלה, ואתה יודע, יש בחזון שלהם דברים שהם מאוד מאוד ששווה לאמץ מהם. אנשים רציניים מאוד.
שהיו שם, אני מדבר על מפגינים, אתה יודע, היו הרבה מאוד אנשים, אני הייתי שם דרך אגב, הייתי בליל גלנט, הלכתי לראות. והייתי בעוד איזה חצי הפגנה, לפני שהם היו ממש מטורפות. הלכתי לראות, הלכתי לשמוע את האנשים. מה ללמוד מהם? כן. הם יצאו להילחם על משהו שחשוב להם, גם אם הם לא הבינו עד הסוף מה. אבל זה הנושא שאני אמרתי לפני 20 דקות. לא, אבל אני אומר, אני בא ואומר את הדבר המאוד פשוט. אבל אנחנו לא רגעים על מה נלחמו. שנייה רגע, עזוב רגע שאנחנו לא מסכים על מה הם נלחמו. כן. אני מסכים איתך למשפט האחרון שאמרת, ומפה כל הדיון שלנו התחיל. אני אומר את הדבר הבא, גם החרדים, וגם שאר מחנה הימין, עזוב רגע שזה מחנה וזה, והוא יתפרק, ומה יקרה בבחירות הבאות. לא יוצאים להילחם על מה שחשוב לנו. אנחנו לא יודעים לתת לרחוב. אנחנו לא יודעים. אנחנו יודעים? מתי ניתן לרחוב? לא יודע, המחאות הכי גדולות בין המחאות הכי גדולות בתולדות המדינה, זה ההתנתקות והסכמי אוסלו. יצאו, קרה בעבר. עצרנו את זה. אבל לא על זה אני מדבר. אנחנו בזה. זה לא על זה אני מדבר. אני אומר שקרה כאן משהו ברפורמה, שיצק להם זהות חדשה, שאין לאף אחד מהמנהיגים שלהם, כי אין להם מה להציע. אין להם מה להציע. ואז הייתה זהות חדשה, אוקיי, של המדינה המתקדמת, וכל מה שנאמר שם בהפגנות, אנחנו לא נהיה איראן, ואנחנו נלחמים כדי שהילדות שלנו לא יהיו שפחות, ונגן על בית המשפט העליון, כי הוא מקור הצדק, וזה יצא, ואז ב7 באוקטובר. אוקיי. שנייה, אתה אבל אמרת שנוצרה שם זהות חדשה בתוך... כן, רוח חדשה במפרצים, איזו זהות של מחנה, מה חשוב לנו, איך חשוב לנו שמדינת ישראל תיראה. אבל אין להם מנהיגים, אתה אומר. או אין להם מנהיגים פוליטיים. או מנהיגים פוליטיים שלהם חלולים לחלוטין. כן, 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 כי אין דבר כזה בלי הזהות היהודית. אגב, זה לא אני, זה כאילו, אז זה הציונות, זה החילונים, זה לא אני. זה החילונים, זה לא אני כתבתי את מגילת העצמאות, לא אני שמתי את התנ"ך בפסקה הראשונה שם, וכתבתי שזה ספר הספרים הנצחי. זה לא אני יצרתי את המיתוס של המכבים בחנוכה, זה לא אני יצרתי את המיתוס של בר כוכבא ומצדה ועבודת כפיים ועבודת עברית ועבודה עברית ולאחוז בנשק, בר כוכבא ושאול המלך ודוד המלך, אני שם. זה לא אני, זה הציונות, זה אתם. זה אתם, אבל איבדתם את זה בדרך. וזה לא עובד בלי זה. כאילו, כל אחד יכול להחליט מה שהוא רוצה, אתה לא תישאר פה פשוט, כי מאוד קשה פה. אז באיזשהו שלב אתה תבוא ותשאל את השאלה הזאת, מה אני עושה פה? אז הם שאלו את זה ברפורמה, והייתה להם איזה סוג של תשובה, שחצי ממנה אפשר גם כאילו לאמץ אותה, אוקיי? אבל לא, אני דיברתי עם הרבה מאוד מהם שהיו הולכים להפגנות. אבל מה התשובה שאפשר לאמץ? כי אתה אומר זה פייק, אתה אומר שני דברים. לא, התשובה שאפשר לאמץ היא לבנות פה מדינה, שהיא מדינה מתקדמת, שאנחנו משקיעים בה הרבה מאוד משאבים במדעים, שחשוב לנו שכל הילדים שלנו יהיה לנו כלים בסיסיים להצליח בחיים במקצועות ריאליים, ומדינה שאנשים יכולים להתלבש איך שהם רוצים ולאהוב את מי שהם רוצים, ושהמדינה, זה, אתה יודע, מה שיפה, ככל שאני מדבר אני מבין שזה התפיסה הימנית, בדיוק, זה הכי קלאסית בעולם. זו תפיסה ימנית, זו תפיסה, אני מרגיש שאני אלטראית פתאום, כן, והימין השמרני הליברלי, ושהמדינה לא תתערב לי בעסק, ושהמדינה לא תגיד לי אם מותר לנסוע בשבת, ואתה יודע, זו שאלה חשובה לאנשים האלה, האם תחבורה ציבורית בשבת כן או לא, ודברים כאלה, צריך לדבר איתם על זה. הנה, שמתי פה את הפסל של ז'בוטינסקי. אז זו התפיסה שלו. נכון, אבל אפשר לאמץ, נכון? אפשר לדבר איתם על זה. אפשר לדבר, אבל... הבן שלו גם אכל חזיר. נכון. במזנון הכנסת הוא דרש שיהיה חזיר. ברגע שהיהדות הייתה חסרה שם, וזה וכמובן הגיע לשיא באותו יום כיפור, היום ונורא, זה לא יעבוד. זה לא יעבוד. ואני חושב יש להם תקומה רצינית, כאילו, אני לא הייתי מזלזל בשמאל הישראלי. אם יחזרו לרעיונות המקוריים שלהם, לא שלי. אני לא רוצה להגיד להם איזה יהודים הם צריכים להיות, ואני לא רוצה להגיד להם איך הם צריכים להתנהג, ואני מסכים עם כל מה שאמרתי קודם, אני לא רוצה שהמדינה תתערב להם, ולא אכפת לי מי בן אדם מתחתן, ומי הוא נכנס למיטה, ואני לא רוצה שיגידו לבן אדם מה לעשות בתוך העסק שלו, וכן, צריך לנהל דיון גם על תחבורה ציבורית, צריך לנהל דיון. אני רק על דבר אחד לא מוכן לנהל דיון. אפילו דיון. על הגיור. לא יהיה. זה הגבעה שצריך להתאפשר. גיור, חוק השבות. כן, שום דבר. וחוק השבות הוא כבר רוקן מתוכן מזמן, כן? סעיף הנכד. שום דבר, על הגיור אני לא מוכן לדבר. אבל כל היתר, בוא נדבר, כאילו, הם צודקים גם, למה שבתל אביב לא יהיה איזה אופציה תחבורה ציבורית בשבת? אפשר לדבר על זה?
מותר לדבר על זה? לדבר? לראות אם אפשר להגיע להסכמה? כי אני לדוגמה, נגיד, אני חושב שאם יש תחבורה ציבורית בשבת, אתה צריך נגיד לייצר מנגנון שאף אדם לא חייב לעבוד בשבת. וזה לא כזה פשוט כמו שזה נשמע. אבל אפשר לדבר על הדברים האלה, וכן, ולא היה שם, זה היה חסר, ואכן, אתה רואה גם שזה לא ממריא. תראה, לכל הדברים שאתה אומר עכשיו, יש ברור משמעויות פוליטיות. אתה חושב שתקום, ברור שדבר ראשון, כולנו מרגישים, כל מי שקצת בתקשורת פוליטיקה, מרגיש כמובן שקמות עשרות מלא. מפלגות. עכשיו עשרות מפלגות, ברור שהם יתאחדו, ברור שיהיה בסוף זה. כולם עובדים. מה אתה שומע, רואה? כולם עובדים. כולם שוכרים יועצים, עושים סקרים. לא, אבל מה הגוונים של הדבר הזה? אתה יודע, כאילו מילואימניקים. כן, אבל זה אני לא יודע, כי זה גם מאוד תלוי בדמות, ואם יש מישהו כריזמטי שימשוך. במה שאנחנו מכירים היום, אתה יודע, בנט מגשש את דרכו בין כמה מועמדים כזה, אני לא אגיד לך שיש שם איזה משהו שהוא סגר עם מישהו. איילת שקד... בנפרד? זה בנפרד. זה בנפרד, גם היא יכולה בנפרד. היא בזוגיות מונוגמית. היא לא הצליחה בנפרד, ועובדתית לא הצליחה בנפרד בפוליטיקה. היא הייתה מאוד שמחה להבנתי, כן? לראות את ליברמן ובנט ביחד. אני לא יודע אם זה יקרה. וכן, יש מלא מילואימניקים, והמון אנשים שאתה רואה אותם עכשיו על המסך, והם ירצו מחר, ומחר אתה תראה אותם מבקשים את הקול שלך או אחר. אבל כל הזמן יש התנהלות פוליטית. וזה רק הולך ומתעצם. יהיו בחירות כנראה בשנה הקרובה. כן. כי יש תקציב עוד שנה. כי הכנסת תתפזר כנראה בשנה הקרובה. בוא נחזור באמת להתחלה איפה שהתחלנו. אוקיי. האירוע הזה עם בן גביר, אני חושב שהוא אירוע כאילו, זה שהוא הלך נגד הקואליציה והוציא חולה ממיטתו ואבל מסוכתו, זה אירוע מזעזע שכנראה מאוד פגע בו. אבל לפי דעתי אירוע הפטריוטים דווקא חזק אותו. כי הוא חטף בקים כל כך קשה שזה הפך אותו כאילו למסכן, לזה, הרי כולנו יש נטייה לאהוב את הקורבנות. ואני חושב באופן כללי לי אישית מאוד חבל שחוץ מאשר טוקינג פייסס, שכאילו הדבר הכי רחוק מטוקינג פייסס בערוץ 14 זה אתם הפטריוטים, שגם זה טוקינג פייסס פשוט עם קצת בידור כזה. אין סאטירה, אין דוקו, אין דרמה, אין כתבות. כאילו כתבות. כמה כתבות? לא מהדורה, יש מהדורות חדשות. ויש שם כתבות? יש שם כתבות. כתבתו של... לא, יש אפילו די הרבה כתבות. וואלה. כתבות ארוכות, אני וזמרי עשינו 3 כאלה, נגיד מיני סרטים נקרא, כל אחד חצי שעה, אנחנו עושים עוד. צרכן של... יש פת ששי. כן, זה דרך רעיונות כזה גם. כן, אבל כיוון קצת אחר, יש לנו עבודה. למה זה לא קורה? אני לא מדבר רק על 14, אני מדבר באופן כללי, נגיד סתם, נגיד נווה דרומי בתוכנית שלה, באולפן השישי שלה, אז היא עובדת על תוכנית אחת שבוע. כן. שזה בדרך כלל, אתה יודע, ככה נראית טלוויזיה. שני הדברים הכי חשובים בשביל לעשות את הדברים האלה לטלוויזיה זה כסף וניסיון. ואנחנו לא ערוץ מרובה משאבים, בטח לא בהשוואה ל-24. וגם יש לנו בעיית ניסיון כאלה, אנחנו הרבה אנשים אצלנו, התחילו אצלנו, גדלו אצלנו, לא כולם, אתה יודע, כתבים שהתחילו אצלנו, הם לא הגיעו, בדרך כלל הם לא הגיעו אחרי שהם היו כתבים. גם, נאפו אצלנו, הבשילו אצלנו. אי אפשר לקחת את החבר'ה עם גל"צ, שהתגלחו על גל"צ. כן, הסדרת העריכה היא מתפתחת והיא הולכת והדברים מתקדמים יפה מאוד. צריך סבלנות, לאט לאט. לאט לאט. כן, והכיוון? כל דבר בזמנו, כן. מפתחים הרבה דברים. וצריך לחשוב איפה אתה שם את המשאבים שלך. אנחנו מודעים לזה, מה שאתה אומר הוא נכון. אף אחד לא מכחיש את זה. אף אחד לא בא ואומר, לא, יש בעיה. מה זה יש בעיה? אנחנו בתהליך של התפתחות. אתה לא... התוכניות הכי משפיעות שאני מסתכל עליהם בערוצים האחרים וזה, אז נגיד זה עובדה. זה תוכנית תחקיר שעובדים עליה שבוע או לפעמים חצי שנה על תחקיר מסוים, ויש להם כמה צוותים במקביל אתה יודע כמה זה עולה? אתה יודע כמה זה עולה? ברור. בדיוק. השאלה אם הקהל שלנו יודע להעריך את ההשפעה התקשורתית של תוכנית אחת של עובדה שבעקבותיה פותחים, אחר כך אולי לפעמים חקירה בפרוטו. חקירה אפשר לעבור כי מיכל פעילן תדווח משהו במדורה. נכון, אבל תחקיר אחד של עובדה כזה, אתה יודע, מה שראינו, אני עדיין זוכר, זה עד היום את אייזנקוט, כן. על חוף הצוק, הוא שם הולך
עם הסוף של הזה, הקלאסי, כן. והוא כזה מאוד שוב, אבא שקול, אני לא בא וזה, ולא, אני מדבר על הרעיון שלו לפני המלחמה, לא, אני מדבר על זה הרי במלחמה, שהוא אומר, הנה דווקא עכשיו אחרי שאיבדתי את הבן, אז עסקת חטופים, כאילו, הכל היה מכוון הנה אני שם את הקורבן הכי גדול, ולכן אני צודק, והכל היה עם הצילומים הבאמת יפים, וזה שובה את הלב, החוף הצוק והמדרגות עץ האלה, באמת מומלץ, גם עכשיו בחורף, ללכת. אבל שמה, הם יודעים את זה, וארץ נהדרת. ויש לזה השפעה לעולם הזה של הצחוקים, ולדימויים החזותיים, ולאיפור באלפי שקלים של מאפרת יושבת 7 שעות, ועושה להם את הפרצופים, ויש לזה השפעה. יש לזה השפעה גדולה. זה עולה המון כסף. צריך כל הזמן לחשוב איך להשתפר, זה עולה המון כסף, ואנחנו בעולם משתנה, וצריך גם לראות מה יש, ולא מה אין, ויש. ואם תסתכל 5 שנים אחורה, אין אדם שלא היה חותם על המציאות של היום. היא הייתה נראית כאילו כמעט בלתי אפשרית. בסדר שאנחנו נצליח להשפיע ככה על החיים בישראל. אוקיי, אין בן אדם שלא היה חותם. חכה, תן לנו 5 שנים. אולי זה יעבוד ואולי לא, אבל אנחנו על זה. מה אתה אומר לגבי אלה ש... אתה יודע מה אמר לי פעם מנכ"ל בערוץ 14? אחד המנכ"לים? ישבתי, דיברתי איתו, נראה לי רציתי איזה העלאה וזה, ופה ושם, משהו כזה. אתה יודע, שיחה בידידות, אבל אני, מה? שיחת אותו שהוא אין לו לשלם לי. או שהוא לא רוצה לשלם לי, אני לא יודע מה היה אמיתי. והנה, צריך לנו לדבר בלי קשר, והוא ידע שאחד הספרים שאני חייב זה מובי דיק. שאני ממליץ מאוד. ויש שם... יש שם סצנה, שאני לא זוכר עכשיו את הסצנה, אבל לא רציתי להתבלבל לשמות. ואחד מהערב חובר כאילו של ספינה אומר שם, אני לא זוכר עכשיו את השמות, מצטער. הוא אמר, אתה יודע מה הדבר הכי חשוב שאתה הולך חצות לוויתנים, או משהו בסגנון? אז הוא אמר, מה? שב בסירה. שב בסירה, תחכה. תחכה, זה יבוא. זה יבוא. אני כמובן, זה היה פרפרז על הסצנה. כמובן זה קפטן אחאב. כן, לא רציתי, אמרתי קפטן אחאב, ואז אמרתי, שנייה, רגע, אני טועה בשם. אז עשיתי פרפרזה על הסצנה, שב בסירה. תחכה קצת, ולפעמים באמת זה היה קצת טובה, למרות שהייתה מבאסת כי לא קיבלתי את הכסף שרציתי. אני חושב שזה אגב קצת טובה לחיים שלי, אז תודה למנכ"ל הזה. וכן, צריך גם בסבלנות להשתפר. כן, האמת זה מצוטט בכתבה של רענן שקד מוויינט. וואלה. קראו לו ישמעאל, מלאך פשוט שמצטרף לספינת צד הלוויתנים, פאקווד, רק כדי לגלות שקפטן הספינה אחאב נעול על הבסיס היחידה לתפוס את הלוויתן שהוריד לו רגל מובי דיק ולסגור את החשבון. בקיצור, לא קראת? לא קראתי. וזה האמת שגדלת חילוני, נכון? מה זה הבעיה? מה זה? מה זה? זה אחת הבעיות של ימנים. מה, שהם לא קוראים? לא, קוראים המון. אז מה? שהם לא קוראים את הדברים האלה. מה, רומנים גדולים? לא, מובי דיק זה חור בהשכלה, אבל... לא, אני לא אומר שזה חור בהשכלה. זה לא... לא. אוקיי, אז תגיד מה אתה אומר. כן, ישר בקצל, ואני בא להגיד אתה תמיד כן, כמה אני קורא, לא, אני הגדרתי את זה בעיה. אני חושב שזה קצת בעיה. לקרוא ספר שהוא לא ביוגרפיה, או לא ספר של סלע מאיר שמאוד חשובים והם עושים מהפכה מטורפת. כן, קרא את מובי דיק, אתה יודע, לפני כמה זמן היה עוד איזה משהו על נתניהו, אני יודע מה, איזה לינץ' עשו עליו אז באותו זמן, ואני הגבלתי אותו 1984, קראת? ברור. יפה, אז יש שם דמות של יהודי, נכון? עמנואל גולדשטיין, שהוא הדמות לא שמתי לזה. זה הסיפור מי שלא קרא, אני דיברתי על זה בפטריוטים, נתתי סצנה מ-1984 בפטריוטים, ואמרתי לכולם, אם לא קראתם, זה הזמן שלכם ללכת לקרוא את זה. ואתה יודע כמה אנשים שלחו לי? שהם קראו את זה? אתה צריך לפעמים לקרוא ספרים, עכשיו, אני לא אומר שזה חור בהשכלה, אתה לא יכול לקרוא אותם בשביל ההשכלה שלך. לא. אז לשיטתי, כן. מובי דיק הוא אחד מהספרי המופת, מהרומני המופת. 10, אתה מתכוון. 10 ספרי המופת. נראה. בטופ 10 בעיניי. אוקיי, אז עוד לא קראתי, אני לא יודע. אבל אני כן יודע שההשפעה התרבותית שלו היא כל כך גדולה שאתה חייב להיות באירוע. לא, רגע, זה פשוט משל מדהים על החיים. אני אומר, טוב, מדהים. אני אומר הדבר אחר. כן. אני אומר, אם אתה קורא רומנים גדולים, פרוזה גדולה, כן. זה הופך להיות חלק ממנגנון ההפעלה של הדימויים שלך.
בדיוק. ואז זה גורם לך, זה גורם לך למשקפיים נוספות, זה לא משקפיים רק מובי דיק, יש לך מובי דיק, יש לך 1984, יש לך אנה קרנינה של האותנטיות, אני אוהב ספרות. לכו לקלאסיקו, שונא ספרות רוסית. אני אוהב ספרות. אני לא מבין בכלל. אתה רואה? אבל אנה קרנינה, זה לא, זה יודעים כאלה כבדים, אבל... לא חייבים לקרוא מלחמה ושלום, אבל אנה קרנינה... לא חייבים לקרוא כלום, אני רק אומר שזה מפתח מאוד, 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 וזה חשוב, אני אומר... עזוב, לא בא לי לספר את הסיפור הזה, אבל אני אומר לך שגם אנשים שאתה מכיר אותם, ומאוד מאוד מאוד חכמים, ומאוד משכילים, בערך פי 10 ממני משכילים, אני כזאת השכלה. הם לא קראו את הספרים, פעם ישבתי מישהו, איזה שיחה איתו כזאת, כאילו, איזה ספרים קראת, אז זה אמרתי, תקשיב, אני בן אדם המוני, אני קלאסיקות קראו אותם, כי כולם קראו אותם, אז כנראה זה טוב, נכון? כמו שאני אוהב את פינק פלויד, בסדר? זה לא ייחודי, זה לא הופך אותך חור בהשכלה אם אתה אוהב פינק פלויד, אבל ספרים רצוי, זה פותח את המוח שלך מאוד, והם באמת כתובים מדהים, הקלאסיקות, צריך עכשיו ללכת אני יודע, מיתוס של סיזיפוס, או כל מיני דברים כאלה. אלבר קאמי, כן. הנה, אמרת. כן. כנראה זה היה יושב לי בראש. אתה יודע, גם את זה קראתי, לא הבנתי כלום. הבנתי את הרעיון. זה באמת קשה להבין. לא הבנתי כלום. כהרוסים האלה, עד שאתה מגיע לקטע. הנה, אבל פעם היה את זה, את ששת הנבחרים. זה גם ספר מדהים. עם עובד הם באמת, הם מבינים את האירוע. הם הבינו שהם צריכים לעשות דברים כספרי כיס קטנים, קצרים, למתג את זה וואו, זה ספרי מופת, אלה ששת הנבחרים, אתה חייב לקרוא את זה. וקראתי את זה בגלל שזה כאילו, זה הסיפור. אני לא כולם. אבל גם אתה לא אוהב. כולם מתחברים. הם יודעים למתג את זה, כמו שיבולת, גם הם באו, הנה, אלה ספרי העיון שאתם חייבים לקרוא. צודקים? בשביל לחלק מהימין. אבל הימין כבר מתמקד בטוקינג פייסס, ברעיונות, ופחות בסאטירה, תוכניות, הסדרה מנהיק, אני חושב, עשתה את הנזק הכי גדול למערכת המשפט, יותר מאשר כל דיבור וכל פודקאסט וכל דבר. פשוט רועי עידן, וזה שהוא הצליח, מה הכסף של התאגיד? אני לא יודע איך הוא... פשוט אחד התסריטאים הכי טובים בישראל. אבל איך הם לא שמו לו ברקס? הרי הם מבינים את הנזק. זה היה טוב. אבל זה נזק אדיר. לא חושב שהם הבינו את הנזק על התך, אבל זה היה טוב פשוט. אם אתה טוב, ייקחו אותך. אותי לא, אבל אם אתה טוב, אם אתה תסריטאי, גם אם אתה ימני ואתה תסריטאי טוב, או בימאי טוב, או כותב טוב, ייקחו אותך. אל תתייאש קטע ימני, אם אתה תבוא עם רעיון טוב, ייקחו אותך, אבל זה עולה המון כסף, ואני אומר לך, תהיה סבלני. יש דברים בכאלה. רגע, אני רגע אחתום את הסיפור שלך, בעצם ישבת איתו במשרד, הוא אמר לך לא, ואתה נזכרת במובי דיק, שאומרים, לא, הוא הביא את זה, לא אני. בקיצור, לקרוא רומני מופת, עושה לך גם במשא מתן מול עובדים. אתה יודע איך זה, ליברתי לך זה, וזה אחד הספרים האהובים עליי, וכאילו, אף פעם לא הסתכלתי על השב בסירה הזה בצורה הזאת, אף אחד לא בא ואמר לי את זה ככה. הוא אמר לי, שב בסירה. אתה מבין איך, עכשיו נכנסתי... תשאר על הגלגל. אתה מבין מה קרה לי בשיחה הזאת בהתחלה? אני פחדתי שאני אצא, מה שאתה... לא רציתי, ידעתי זה קפטן אחר ולא רציתי להגיד רק מהפחד של הטעות, ומישהו יחשוב שאני טעיתי אוקיי, קצת דפקט, אבל... אני חושב שכולנו ככה מול מצלמה בעיקר, לא רוצים... כן, אחר כך יעשו מזה רילס, שנייה אחרי שאמרתי שזה אחד הדברים האהובים עליי, כן. כן, אז קפטן אחר. ואני אומר לך, לא ראיתי זה ככה, הוא אמר, זה מלווה אותי הרבה מאוד בחיים, יושב בסירה הזה. אתה יודע, שאלה אחרונה, לפחות לקטע הזה, ביביסטים, פטריוטים, חייבים לשאול את השאלה הזאת, כי בסופו של דבר, נגיד אני, לא קראו לי אף פעם ביביסט, כי אני משתדל, אולי זאת הסיבה, אבל אני לא אתן לך תשובה. אני משתדל לקדם מדיניות, לא מעניין אותי נתניהו, מבחינתי נתניהו יכול ללכת, יכול להיות שמבחינה פוליטית כרגע, אבל אתם נראה שאתם מקדמים את נתניהו, או נגיד, האירוע הזה עם בן גביר די הוכיח את זה. וואלה, באיזה אופן? באופן שבעצם כשמישהו הלך נגד נתניהו, הוא חטף מכם בראש. כשמישהו הוא נתניהו, אז כל האולפן נרגש, שכולנו נבים כזה ונרגשים, וזה היה מוצדק. מה שבן גביר עשה? לא, מה שאנחנו עשינו. היה לזה הצדקה? למה? למה שאנחנו עשינו באולפן עם בן גביר. אני חושב שאם המטרה שלכם הייתה לפגוע בו... לא מה המטרה, האם זה היה מוצדק במהות? האם היה צריך, האם היה צריך להיות אגרסיבי? אני בן אדם הכי ציני בפוליטיקה, אני לא הייתי מסתכל על ביסמוט ומרגיש בשבילו, אני פשוט ציני. אני רואה את ביסמוט שם, אני אומר, הוא פוליטיקאי.
אני ביביסט, אוקיי? אני ביביסט, סבבה, ואני... בוא נגיד שאני הבן אדם היחיד בפטריוטים, לדעתי, או בין היחידים, שנתניהו לא מתקשר אליו לעולם. לעולם. אוקיי? וזה אחד ההישגים הכי גדולים בקריירה שלי, סבבה? לא מתקשר אליי, הוא לא... אם תפגע בו, יתקשר לך. לא, הוא לא. לא, הוא לא. ואני לא אפגע בו גם. שנייה, מתקשר רק למי שהוא אוהב? ממש, ממש. זה נתניהו, הוא גאון, הוא לא עושה את החישובים האלה. בסדר? הוא עושה את מה שצריך לעשות. זה לא אישי. זה לא אישי נגדי. זה לא אפקטיבי. למה הוא צריך לזה? אז אני לא... אז זה הדבר היחיד שרלוונטי, ואני ביביסט, כן? האם זה נכון ואמיתי מה שאתה אומר, והאם זה טוב למדינת ישראל? עכשיו אני צריך לבקר את נתניהו, לתקוף אותו, וזה טוב למדינת ישראל. אז אנחנו נעשה את זה. אני לא עבדתי באף כלי תקשורת עם חופש כמו ערוץ 14, אף פעם לא נאמר לי כלום, ואני אומר על נתניהו הרבה מאוד דברים, הרבה מאוד פעמים, והדעה שלי על מה צריך להיות איתו אחרי המלחמה היא ברורה ונאמרת בצורה מאוד מובהקת, ואני חוטף על זה גם. מהציבור. מה זה? מהציבור. כן, חוטף על זה. אבל... אז מה? אני ביביסט כי וואלה. אתה יודע, אני מדבר על נתניהו של עד ה7 באוקטובר. למרות שאני חושב שהמלחמה הזאת הוא היה... שנייה, רגע. נתן תצוגת מופת, כן, אבל הוא... שיהיה ברור. אפשר לשכוח את ה7 באוקטובר. שיהיה ברור. עד ה7 לאוקטובר, בעיניי נתניהו דחיין גורם נזקים אדירים במדינת ישראל. מ-7 לאוקטובר, אני מסכים ליגה אחרת. שוב, אני עושה את ההפך. לא, אני אומר, עד ה7 לאוקטובר, אני הייתי מגדולי מבקריו, מ-7 לאוקטובר, יש לו הרבה יותר קרדיט, אצלי לפחות. אני פשוט ראיתי את הדחיינות שלו מול האויב הלבנוני, מול האויב הרשות פלסטיני, מול האויב העזתי, מול ההסתדרות שלא הוביל שום רפורמה, מול משרד החינוך שום רפורמה, שום רפורמה בשנים מ-2009 שהוא נבחר עד 7 לאוקטובר. מ-7 לאוקטובר הוא עשה הרבה דברים חשובים וטובים. מול איראן הוא לא נלחם, כלום. אז אני מדבר על נתניהו של עד ה7 באוקטובר, למרות שאני אומר, במלחמה הזאת הייתה תצוגת מופת שלו לדעתי. במון טעויות כמובן גם בדרך. כן, כולם. בגדול, כן. גם ריאל מדריד עושה טעויות. בדיוק. התפקוד היה טוב. מה זה טוב? בלעדיו היינו נכנעים. ואני חושב שעד ה7 באוקטובר, למעט בן גוריון, הוא ראש הממשלה הכי גדול שהיה פה. שדרג את מדינת ישראל 10 רמות למעלה. בלי שום רפורמה. טעות גדולה. טעות, ענקית. טעות שלי? שלא. איך אפשר לשון בלי רפורמות? איך אפשר להיות ראש ממשלה הכי גדול בלי רפורמות? בלי? לא, מה זה בלי רפורמות? בלי טיפול במצב הפנימי במדינת ישראל. לא רק פנימי, בלי... רק הפנימי. מה הוא כן עשה? כי הוא לא נגע במערכת המשפט, הוא לא נגע ברשות פלסטינית, הוא לא נגע... למה אני חושב שנתניהו המנהיג הכי גדול? למעט בן גוריון? כן. אם אני בוחן את הכהונה שלו כראש ממשלה, עמד מול אובמה והציל את יהודה ושומרון. זה לא כזה פשוט. מאוד היה קשה. אפילו יותר מביידן במובן מסוים. אוקיי? הוא עושה השלום הגדול ביותר של זמננו. בסדר? הוא הצליח להביא את ארצות הברית לצאת מהסכם הגרעין. הוא נלחם בשביל שהגז יצא מהאדמה. כלכלת ישראל גדלה, לא רק בזכותו, כן, אבל הוא היה ראש ממשלה. כן, כמו שאני אומר על 7 באוקטובר, אני אומר על היתר. אי אפשר להתכחש שהשנים הכי טובות במדינת ישראל הם השנים שבין 2015 לקורונה, הכי טובות. תור הזהב של מדינת ישראל, עד הקורונה, וגם קצת בקורונה, עד המלחמה נגיד. הוא הצליח להביא, עוד פעם, עד 7 באוקטובר, הוא הצליח להביא ביטחון די טוב, עם בעיות, אבל די טוב, תחושת הביטחון בישראל הייתה די גבוהה, ושם את ישראל שנים, הייתה איזה שנה אחת עם... או אחד, אני לא זוכר אם זה... היה 0, ואז הוא אמר את זה, ואני בפטריוטים, איך שראיתי את הסינק הזה, אמרתי לינון, שלא יגיד את זה, ויום אחרי זה נרצח מישהו. כן, בפתח תקווה, בפיגוע בפתח תקווה. וזה בלי הרפורמות שלו כשר אוצר, שהצילו את כלכלת ישראל, והוא שם את מדינת ישראל על במת העולם, בהרבה מאוד תחומים, באופן מאוד מאוד רציני, אז בעיניי, הוא המנהיג השני בגודלו, אחרי בן גוריון. עכשיו, מה-7 באוקטובר וה-7 באוקטובר, בגלל חוסר הטיפול שלו בעניינים הפנימיים של מדינת ישראל, בחיים עצמו, כפי שהוא אמר, לא, ההפך, חיים עצמו זה איראן. מבחינתו,
אבל לא יודע אם זה נכון מבחינתו. הוא אמר החיים עצמם, הוא התכוון לאיראן. תראה, החיים עצמם זה גם סתם 1,500 איש שנהרגים. ברור. עסקת שליט. זה ביזיון. עסקת שליט, מה נגיד ככה, אבל אין אף מנהיג, לפחות אתה יודע, בעת החדשה נגיד, שאנשים בוחרים מנהיגים ולא איזה מלך, אין אף מנהיג גדול שלא היה לו דברים כאלה. אין. תן לי אחד. משארל דה גול, אם אתה צרפתי, וצ'רצ'יל, אם אתה בריטי, שאת הכישלונות שלו, אגב, הוא עושה לפני מלחמת העולם השנייה. כישלונות, לא כישלון 7 באוקטובר, כישלון לקחת סוג של ארמדה של הבריטים, והיא פשוט נכחדת בגלל רעיון מטומטם כאלה. גלפולי. כן, בדיוק. זה לא טעויות קטנות, הוא עושה טעויות גדולות צ'רצ'יל, וגם נתניהו טעות גדולה, אבל בשביל ההשוואה, ואני לא חושב שנתניהו הוא צ'רצ'יל, אל תטעה, הוא לא צ'רצ'יל. אבל נגיד, ההישגים שהביאה תאצ'ר. כן, ומרגרט תאצ'ר, שכשמרגרט תאצ'ר נפטרה, היו אנשים בלונדון ששרו את השיר מהקוסם מארץ עוץ, דינג דונג the witch is dead, כאילו דינג דונג המכשפה מתה. זה מנהיג גדול. אבל היא באמת הביאה הישגים, ואני לא רואה הרבה כישלונות של הקולסלים שעשו את בריטניה, היא גם ניסתה שהם לא ייכנסו לאיחוד, דרך אגב. נכון. והיא נכשלה בזה. שוב, אפשר להאשים אותה. וגם, מנהיג השחקן קולנוע, שכחתי את השם שלו, אתה רואה? לא מתבייש. שכחתי את השם של המנהיג. ללנסקי? לא, המנהיג שלה, רייגן בדיוק. רייגן לא עשה טעויות עם איראן, וכל מיני ניסיונות השתלטות על כל מיני מדינות במרכז אמריקה. ופיל את אימפריית הרשע. וכולם מורכבים. נתניהו עשה טעויות קולוסליות. שני הדברים האלה יכולים להיות נכונים ביחד. וזה גם יכול להיות נכון שה7 באוקטובר צריך להביא אותו לכל הפחות להחזיר את המנדט ברגע שהמלחמה נגמרת. אני לא חושב שאפשר להמשיך אחרי זה בלי להחזיר את המנדט. אני חושב שהוא לא צריך להתמודד גם, אבל שיתמודד. ואני חושב שיש סיכוי שהציבור יבחר בו אפילו. ועדיין, בלי נתניהו במלחמה הזאת, חבל על הזמן שלנו. אני מסכים שמאז המלחמה הזאת זה ליגה אחרת. במעבר חד, אמרנו שגם נדבר על משהו שדיברת עליו פעם. דיברת עליו פעם, מודדיות, אני אהיה הכי כללי ואתה תהיה הכי פרטני. יכול לשאול מה שאתה רוצה. לא, אפילו אם אתה נותן לי קרדיט, לא, אני אומר, אני מתנסח בצורה הכי כללית עם דברים רגישים. בעבר התראיינת, סיפרת קצת על התמודדויות נפשיות שיש לך, את הדבר הזה אני רוצה שתענה לי בחלק למנויים בלבד שנקרא למשמעות פלוס. יש לנו בעצם חלק שאנחנו משחררים למנויים בלבד, לאלה שמחזיקים לנו מהאוויר, אין לנו אף אוליגרף או מישהו כזה שמחזיק את הערוץ הזה, זה הכל המנויים, אז הם הולך טוב. זה הולך מעולה. וואו, באמת זה הולך טוב. זה יפתח פודקאסט גם. צריך פודקאסט, אני אעזור לך לפתוח גם תוכנית מנויים. צריך לדעת להתנהל איתה, וזה לא כולם מצליחים לצערי, עזרתי להרבה אנשי תקשורת וזה, אבל זה דורש, זה בניית קהילה אמיתית. יש לנו גם מפגשים בזום, וגם פרונטלי, וגם יש קהילת מתנדבים שעוזרים, וגם יש את החלק הזה. אז בעבר סיפרת, זה נקרא למשמעות פלוס, מוזמנים להצטרף אלינו בקשור בתחתית הפרק. בעבר דיברת על זה, בוא תספר ככה, ניתן לך פתוח, בלי שאלה. היי, אם האזנתם עד לפה, ממש אשמח שתקדישו עוד דקה אחת מזמנכם. תיכנסו לקישור, כאן למטה, ותתמכו בנו באמצעות מנוי לעל המשמעות פלוס ב-60 שקלים לחודש. המנוי יעניק לכם גישה מלאה ליותר מ-200 פרקים בלעדיים של הפודקאסט, שתוכלו להאזין להם באפליקציית הפודקאסטים האהובה עליכם. בנוסף, המנוי יאפשר לכם להצטרף למפגש הזום השבועי של קהילת על המשמעות. כל פעם נפגשים ולומדים יחד נושא אחר, ויש גם זמן לשאלות ולדיון בלעדי למנויים. כמו כן, כל מי שמנוי לעל המשמעות פלוס נהיה שותף בהחזקת הפודקאסט ככלי תקשורת עצמאי ובלתי תלוי, שיקדם את הרעיונות שאנחנו מאמינים בהם. אז יאללה, הקליקו כאן והצטרפו אלינו לעל המשמעות פלוס, מחכה לכם.